ערב טוב. השיעור יהיה בעזרת השם לעילוי נשמת גבי בן מירה ולרפואת יאיר חי בן שושנה, להצלחת משפחת הרנבייב, זיווג הגון ליעקב בן אלה, שי בן שולמית, חזרה ותשובה לכל עם ישראל. הודעה אחת לפני שנתחיל, יש בחוץ את יואל, הוא מתלווה אלינו, יש לנו סמינר ב-19 בינואר במלון בנתניה. מי שעדיין לא נרשם, הזדמנות בלתי חוזרת, אני לא חושב שאני עוד יבוא אי פעם לסמינר בארץ, זו הזדמנות אולי אחרונה, אז מי שמכיר חילונים, אנשים שעדיין לא שומרים שבת, בעיקר זה הקריטריון לדעת, מצווה לשלוח אותם, מי שאין לו תקציב יממנו לו גם, זאת אומרת זה מסופסד גם ככה. אז זה חשוב מאוד, הרב יגאל כהן, הגאון, הצדיק ואנוכי, סמינר 19 בינואר, מי שרוצה להירשם יתקשר לשחר שמאי, 054-842-0242. יש לנו דיסק און קי פה, בסביבות קרוב ל-1,000 שעות של הרצאות וסרטים וסרטונים, כל מה שאי פעם הוקלט בעברית, הכל בדיסק און קי אחד. מי שמעוניין לתמוך בדיסקים, אנחנו יוצאים במבצע של 500,000 דיסקים עוד, בתוספת למיליון שחילקנו, אז בדרך ביציאה יואל שם עומד בדוכן, הוא יכול לקבל ממנו גם דיסק און קי מתנה, עבור תרומה, ככה, איך אומרים, נציל עוד כמה שיותר נשמות בעזרת השם. כמובן שאפשר להוריד את זה מהמעשרות. טוב, אחת השאלות שכולם שואלים, אני מתפלל, מאוד מאוד מתפלל, ושום דבר לא זז. איך אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא? מאה ששלחתני לפרעה, מה קרה? הוא רע המצב. והמצב של עם ישראל לא רק שלא השתפר, נחמיר. ככה משה אמר להשם. אבל גם אם לא החמיר, הרבה פעמים רואים שהמצב תקוע. למשל, רווקים ורווקות, זה מגפה היום. יש המון המון, עשרות אלפים, מאות אלפים, יהודים, רווקים, רווקות, מתפללים לשידוך שנה, שנתיים, ארבע, שבע, שום דבר לא זז. שום דבר לא זז. כבוד הרב, יצאתי כבר ל-100 פגישות. אחת לא רצתה אותי. או הפוך, יצאתי כבר ל-100 פגישות, אחד לא רצה אותי. אולי זה המשקל, אולי אני יותר מדי דתייה, אולי בגלל שאני לומד בישיבה, כל אחד חושב מהם הסיבות שלא רוצים אותי. ואיך זה ייתכן שהשם לא מרחם עליי? מה, אני בעל תשובה כבר כך וכך שנים, שומר מצוות, מתחזק, הקרבתי המון למען השם. ובסופו של דבר, איך אומרים, אני לא קיים בעיניו. פללתי שוב ושוב בדמעות, ימי כיפור, תפילות נעילה, קראתי את הלב בדמעות. הרי כתוב, כבוד הרב, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה. איך ייתכן? מה? כמה אפשר לשמוע סיסמאות מהרבנים ובספרים, ושום דבר לא זז? יש כאן מישהו שלא חושב ככה? לפעמים כולם חושבים ככה. פה מתחילה הבעיה. הבעיה מתחילה שכולם חושבים ככה. ואין שום רשות לחשוב ככה אפילו לדקה כל החיים. כי מי שחושב ככה, הוא מכניס את עצמו למחשבות כפירה. מי שחושב שהשם חייב לו משהו, הוא כופר. מי שחושב שהשם לא יודע מה טוב בשבילו, הוא כופר. מי שחושב שאם הוא יתפלל אז השם מחויב לו, הוא כופר. כופר מהשם, כופר בכללים. יש כללים. תכף נראה מהם הכללים, אז נבין מה פירוש המילה כופר.
כופר לא הכוונה אין השם, אני אתאיסט. אלה איבדו צלם אנוש כבר. אני מדבר אחד שהוא דתי, כן? מאמין, יש השם, הוא בא לבית כנסת, בוכה להשם בתפילות, אז איך אתה יכול לקרוא לו כופר? כופר בדבר מסוים, זה הכוונה, לא בהכל. יש אנשים למשל כופרים בזוהר. מאמינים הדוקים של השם, של הגמרא, שולחן ערוך, רמב״ם, הם רק אומרים, עזוב אותך מקבלה, הכל שטויות, זה הזוהר, זה סתם המציאו את זה, זה היה זה אחד דלאון, הוא כתב את זה, הלבישו את זה לרבי שמעון בר יוחאי, זה לא היה ולא נברא. שאלה אם האנשים האלה מצטרפים למניין או לא, תלו את מי שואלים. יש כזו קט תימנית שנקראת דרדאים, הם כופרים בזוהר, אבל שכל שאר היהדות הם מאמינים, אבל הם כופרים בזוהר. לא מקבלים על עצמם שום דבר מהזוהר, קבלה וכו'. אם מצטרפים למניין או לא. הרב עובדיה אמר שכן, מצטרפים למניין. יש אחרים שלא מסכימים עם זה. ברגע שאתה כופר בחלק אחד מהיהדות, אתה, איך אומרים, מומר לדבר אחד, מומר לתורה כולה. אבל אני לא מדבר על כאלה כופרים עכשיו, שלא מאמינים וכו'. אני מדבר עכשיו בבחינת רגש. מה עוד השם רוצה ממני? בואו נעבור במהירות, מה לדעתכם עם הסיבות שהשם לפעמים לא מקבל את תפילתם של בני האדם? מה הן הסיבות? סיבה א', אחר כך כדאי לכם לראות את הדרשה הזאת, זה יהיה אצלי באתר, באתר שלי, בעזרת השם מחר בלילה. אחר כך כדאי שתחזרו על הדרשה הזאת ותרשמו לכם את זה ותעברו על הרשימה. כדי שבפעם הבאה שאתם חושבים למה השם לא מסכים לשמוע בקולי אחרי שנים שאני מתפלל, לפחות תהיה לכם התשובה למה. מה זה חשוב? מה זה משנה? הרי במילא השם לא שומע. אז מה זה חשוב אם יהיה לי את התשובה או לא יהיה לי? אין נפקא מינה. במילא הוא לא שומע. זה חשוב מאוד. אני אסביר לכם למה. כי כשאדם לא מקבל תשובות, המרמור אצלו הולך וגדל. עוד חודש, הוא עוד יותר ממורמר, עוד, הוא נהיה מועל מבחינה נגטיבית. בצבא למשל משתמשים בביטוי מועל כדבר חיובי, כאילו ראש גדול, מחפש לעבוד, מחפש להילחם, מחפש להסתכן, למען הצבא, למען המדינה, זה מה שנקרא מועל. פה אני מדבר מועל מבחינה שלילית, מה, ברגע שאתה מתמלא במרמור, אז מה קורה? אז זה מתחיל להשפיע על הרמה שלך בדת. פתאום אתה מתחיל, איך אומרים, להישבר. אתה כבר לא כל כך שומר נגיעה, כבר פחות מקפיד על זרע לבטלה. פתאום כבר שבת, זה לא בדיוק אותה הכנה כמו שהיית עושה, ופתאום אינטרנט, ופתאום עבירות עם בחורות. זה תהליך של הידרדרות. ואז שבאים ומתקילים אותך, תראה מה היית ומה נהיית, אז מה אתה אומר? מה, אתה לא מבין אותי? אני כבר בן 28, חזרתי בתשובה אחרי הצבא, 7 שנים לא עשיתי עבירות, מה, אני רובוט? זה לא בעיה שלי, זה בעיה של השם. אם היה מוצא לי אישה, תאמין לי שלא הייתי במצב הזה. שימצא לי אישה, אני אחזור בתשובה חזק. יש הרבה אנשים ככה מדברים. בואו נראה מהם הסיבות שהשם לפעמים לא שומע לתפילות. אף על פי שכתוב שבסופו של דבר כל התפילות מתקבלות, לפעמים אמנם לוקח הרבה זמן, יש עיכובים, אבל בסופו של דבר הן מתקבלות. בואו נראה מהם הסיבות שיש לכל הפחות חיות ארוכות. דבר ראשון, כתוב בפסוק מלאו ידיכם דם. יש לזה שתי פרשנויות, דם, ממש דם, אבל אנחנו ברוך השם לא חשודים להיות רוצחים. פיזית, אני לא מאמין שיש כאן רוצח פה בחדר הלילה. ואם כן, אל תעשה שום סימן שיסגיר את עצמך. כן, בכל אופן, שאומרים מלאו ידיכם דם, אולי פעם בעבר מדובר שבאמת הרגו אנשים. במלחמה, הרבה היד שלך מלאה בדם. הרי דוד המלך לא זכה לבנות את בית המקדש, שהוא הרג הרבה גויים במלחמה. אפילו שהגיע להם, זה היה מצווה מה שהוא עשה. בכל מקרה, ידיים ששפכו דם לא יכולות להקים את בית המקדש, בינך שלמה יבנה. ככה השם אמר לנתן הנביא.
אז אני לא מדבר על כזה דם, אני מדבר דם ביהדות זה דמי חנוכה, דמי, משלם לו דמים, דם זה כסף. ביהדות דם זה או דם אדום שנוזל מהגוף, ברוב המקרים שאומרים דמים, מתכוונים לכסף, משלם לו דמים. כן? מלאו ידיכם דם, מה הפירוש? אתה גזלן, הידיים שלך מלאות בגזל. מה אתה פותח לי ככה את הידיים, פותח את ידיך ומשביע לך רצון? עדיף שתחזיק אותם סגורות בתוך הכיס, שלא יראו את כל הגזלות שיש לך בידיים. אתה בא, מתפלל אליי וכל יום גונב מהקליינטים, מרמת הלקוחות, מסלף, מזייף, לא משלם לספקים. כל מיני דברים כאלה. חייב לחצי עולם כסף, לוקח הלוואות ביודעין שאתה לא יכול להחזיר אותם, ואחר כך אתה עוד שואל למה אני לא שומע לתפילתך? איך אני יכול לשמוע לתפילת נוכל? אז זה דוגמה אחת. הנה לך דוגמה למה הרבה פעמים מתפללים ולא נענים. דוגמה נוספת, יש אנשים מתפללים רק מן השפה אל החוץ, אף פעם לא מכוונים בתפילה, רק איך שנכנסים לבית הכנסת, מחשבה ראשונה, מה הכי מהר שאני יכול להסתלק מפה? הנה יש מניין, הם כבר ביברך דוד. יופי יופי, לא צריך להתחיל מקורבנות. הנה חסכתי חצי שעה של סיוט. זה עובר לו בראש המחשבות האלה. עכשיו הוא מצטרף, ביברך דוד, הם כבר ביברך דוד, אז ישיר משה, השם ימלוך לעולם ועד, הוא גמר לשים תפילין, ברכו את השם המבורך, רבע שעה מתפלל, וידוי הוא כבר בדרך לאוטו, אחר כך הוא שואל למה השם לא אכפת לו מהתפילות שלי, כן? התפילות שלי מאוסות עליך, עשיתי אחד מתרייג מצוות לדבר עם השם, תפילה, תפילה זה אחד מהמצוות. אלה דברים שעומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם, אז מה זה תפילה? אדם דש בעקבו, כאילו, מה זה תפילה? מה, כמו 20,000 פעם כבר חזרתי על אותם מילים. איך אפשר לכוון, כבוד הרב? מה רואים מכאן? אז קודם כל, הזלזול בתפילות, זה גם כן סיבה. סיבה מאוד מאוד שכיחה, מאוד נפוצה. אדם כל היום מדבר לשון הרע ורחילות וניבולי פה. משתמש בפה שהשם נתן לו להשתמש לקדושה. כל יום הוא מכעיס את השם במה שיוצא לו מפיו התמה. כיוון שהוא מתמה את פיו כל יום, בכללות, בלשון הרע, ברציחות שרוצח אנשים, אז עכשיו שאתה בא להשתמש בפה הזה לבקש את הבקשות שאתה צריך ממני, איך אני מסוגל לשמוע בקולך? איך עם פה כזה שכל יום רוצח אנשים? או שמבזה את אשתך, מבזה את האישה, זורק לה מילים, קורא לה שמות, מתעלל בה או בילדים, עכשיו הוא בא ופתאום נהיה צדיק. לפני 10 דקות, עכשיו שלח לי איזה אחד, תמונה על איזה בחורה, אמא לשני ילדים, שהבעל שלה שלח אותה לבית חולים, שני הידיים שלה גבס עד לכתף, שבר לה את הידיים. לא אגיד לכם איזה סוג של דתי הוא, נחשו לבד. אתם שומעים? העיקר הוא חושב שהוא איזה סבא חסידה, משהו איש קדוש, כן? שעבר לשתות הידיים, עכשיו אחד כזה בכמה שנים הבאות, השם ישמע לתפילתו אחד כזה? הרי זה פשע לשמוע לתפילה של אחד כזה. איך אפשר לשמוע בתפילה לתפילה של אדם כזה? איך? נכון שהקדוש ברוך הוא ברוך השם מתעלה על עצמו, לא כמונו. אין אצל הקדוש ברוך הוא רק סגירת חשבונות כל הזמן. אצל בני אדם יש סגירת חשבונות. הוא איתי, הוא נגדי. הוא איתי, תעזרו לו. הוא נגדי, תחסלו אותו. אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. ברוך השם הוא מתעלה מעל הקטנוניות הזאת. אבל עדיין יש חוקים. דבר נוסף, סיבה נוספת, אדם מבקש מהשם מה שרע לו. אדם הלך לאיזה בר מצווה, בלובי של האולם חתונות, נדלק על איזה מישהי. איזה אחת באה, דתייה, נראה טוב, זה הטעם שלו, נתנה לו איזה חצי חיוך בטעות ככה, הוא כבר מאוהב.
כבוד הרב, לא ישנתי כל הלילה. מה? פרפרים. מה קרה? כבר 3 שנים לא קרה לי כסדרה. מה קרה? יש זה אחת מאוהבת בי. מי זאת? הרב מתחיל לחקור אותו, בסוף הוא מבין, מדומיין. סתם איזה מנומסת אחת, הוא ססה לה ככה זה, חיוך נבוך, הוא כבר מאוהב. אז מה הוא עושה עכשיו? מתפלל חודשים עליה. בירר איפה היא, אמרו לו איפה היא גרה, איפה היא לומדת, מי המשפחה. באים לי המדומיינים האלה, אני לא ממציא את זה, קורה כל יום. כבוד הרב, למה השם לא נותן לי אותה? מה, אני לא מספיק דתי? מה? אז הוא מתפלל על השרה הזאת, נגיד נקרא לה שרה כהן. השם, תעשה טובה, אני כל החיים יהיה, חייב לך כל החיים. תן לי להתחתן עם השרה כהן הזאת. במציאות, זה לא בתוכנית של השם. היא לא שורש נשמתו, היא לא הזיווג שלו. אין שום סיכוי שיכול להיות נשוי אליה. זה לא יעבוד, זה לא מתאים לתיקון של שניהם, זה נגד התוכנית של השם. אז מה הוא עושה? מתפלל, מתפלל, מתפלל. השם אוהב אותו, לא מקבל את תפילתו. לא מקבל את תפילתו. אז הוא ממורמר, בסוף היא התארסה עם מישהו אחר, הוא שבור 4 חודשים במיטה מדוכא. מה קרה, איציק? עזוב, עזוב, השם שבר לי את הלב. זו תורה וזו שכרה. מה עוד הוא רוצה? מה? אני ישבתי בישיבת אור החיים 5 שנים. מסרתי נפש, ויתרתי על עבודות, הייתי קרטיסט, הייתי שובר עצמות, עזבתי את הכל, 20,000 שקלים לקרב, ויתרתי. מה ביקשתי סך הכל? בחורה חרדית, להתחתן איתה. אבל השם אומר, יא חביבי, לא טובה לך האישה הזאת. אתה לא מבין מה שאני מבין, אתה מסתכל אל החוץ, שקר החן והבל היופי. אישה עירת השם, היא תתעלל, זאת אין לה עירת שמיים זאת. אתה יודע איזה עבירות היא עושה בחדרי חדרים? לא. אתה יודע כמה לשון הרע היא מדברת כל יום בטלפון? לא. אתה יודע מתי פעם אחרונה היא פתחה תהילים? מה, מי אמר לך שהיא טובה בשביל אחת ברמתך? או לפעמים, אולי יותר מדי ברמה בשבילך. זה לא יחזיק חודשיים השידוך. היא צדקת, מידות, צניעות, ענווה, ואתה עדיין רחוק מזה. אז מה, סתם נשים 2 בכלוב ביחד? זה לא פייר בשבילה, נכון? זאת אומרת, מה הבנו ממה שאמרתי כרגע? אנשים מתפללים לדבר שלא טוב להם, וזה כמעט כולם. למשל, אדם עומד לסגור איזו עסקה על בית. כמה הוא בוכה להשם שהבעל הבית יסכים? והכל, או שהבנק ייתן משכנתה, בוכה, השם, אתה חייב להציל אותי, אין לנו איפה לגור, אני רוצה להיות קרוב לבית הכנסת, זה אחלה בית, זה מחיר טוב, בבקשה, תעשה שהבנק יאשר, לא יודע מה. ובסוף, השם אומר, זה לא טוב בשבילך המקום הזה בכלל. המניין הזה אולי לא טוב לך, אתה לא מתאים שם לאנשים, אולי הרב הזה יעלה לך על העצבים. יש כל כך הרבה דברים שהשם יודע והבן אדם לא יודע, אולי הבית הזה לא טוב, אולי היסודות שלו שוקים, אולי יש נזילות, אולי יש כל מיני בעיות אחרות שם, אולי לאשתך זה לא טוב. הרבה פעמים אנשים מתפללים לפרנסה. איך יהודי ממוצע מתפלל לפרנסה? שהוא אומר, שלח לי פרנסה, ואתה פותח את ידיך ואתה נותן להם תוכלם ביתו, כן, שהוא אומר, הוא מסביע לכל חי רצון וכו'. מה הבן אדם אומר? מה הוא מכוון? השנה זה השנה שלי, אני הולך לעשות את המכה. מיליונים. שלח לי את העסקה, כבוד הקדוש ברוך הוא, אני הולך לממן את הכולל, אני בונה לך בית כנסת, מה שאתה רק רוצה. נתרום לדיסקים, הנה את כל 500,000 עליי. ככה הוא חושב, אז הוא רוצה מיליונים. מי אמר לך שזה טוב לך להתעשר? המון דתיים התעשרו וירדו מן הדרך ואיבדו את העולם הבא בגלל הכסף. עושר שמור לבעליו לרעתו, כתוב מפורש. נכון, יש אנשים שהעושר קרב אותם אל השם. הם היו עניים, גדלו בדלות, יום אחד התעשרו, הם מרגישים חוב עצום להשם. הם לא יכולים, לא מסוגלים מטבעם להיות כפויי טובה. בגלל שהשם עשה להם כל כך הרבה טוב, איזה רב אחד ניגן להם על מטרי הלב,
תראה כמה השם ברך אותך בכל מכל כל, ואתה עדיין חלל שבת, אתה לא מתבייש. פתאום זה נגע לו ללב. וואו, באמת, איך אני כזה עז פנים, כפוי טובה. אז מיד מתחיל להתעניין בדת. ויש כאלה הפוך. כל עוד הם היו עניים, הם היו צריכים את השם. עכשיו שקיבלו כמה מיליונים, מסתדרים גם בלעדיך. מכירים את הסיפור על ההוא שחיפש חנייה, לא? מכירים, לא? אז אחד הייתה לו פגישה חשובה מאוד. 9:30. 9 הוא מגיע לאזור, קשה שם מאוד למצוא חניות. ריבונו של עולם, אסור לי לאחר לפגישה עם הקליינטים האלה. אם תמצא לי חנייה, אני מתחייב להניח תפילין כל יום. עוד לא גמר את דבריו, איך אומרים, מתקיים בו הפסוק, תרם, יקראו ואני יענה. מישהו יצא, ישר הוא אומר, לא, לא, לא נורא, הסתדרתי לבד, בסדר. כן? הסתדרתי לבד. כמו הבן ההוא שבא לאבא שלו, אבא, אני רוצה לנסוע לדרום אמריקה לטיול. מה יש לך בדרום אמריקה עכשיו? שמעתי בארגנטינה יש כאלה סטייקים, בצ'ילה שמעתי אוכלים חמורים, סוסים, כל מיני חבר'ה חזרו הקיבוצניקים, סיפרו לי על כל מיני חוויות. זכו לאכול סוס, אכלו חמור, בתאילנד אכלו כלבים, בסין עכברים, אחלה, דור חלש. מה אתם מסתכלים עליי בהלם? יש כאן איזה חיילת, שברוך השם זכיתי לקרב אותה דרך ההרצאות שבאתר, והיא כבר חזרה, כלומר היא שומרת שבת וכו', והיא ביחידה של לוחמים, הם באיזה מדבר, בכמה ימים של אימונים, הם מוצאים כל מיני חיות במדבר, והם מורגים אותם ואוכלים אותם. קיבוצניקים שם, כולם. פייטרים, אלה שמגינים עלינו, לכאורה חיינו תלויים בהם. אוכלים דורבנים, כל מיני חיות מדבר, שפנים, מה שזז. אין אצלם דין ואין דיין, כשר, לא כשר, בכלל לא מעניין אותם. אבל גם אלה שאוכלים לא כשר, יש להם קווים אדומים בדרך כלל. למשל, אחד שאוכל בקר לא כשר, בלי שחיטה, נבלה. או שאוכל כבש לא כשר, או שעופות לא כשרים. בסדר, אבל זה הגבול שלו. לא יוכל לחשוב כלבים, סוסים. מישהו אומר, יש לך סוס, עכשיו מת, הולכים לעשות אותו על האש. השתגעת, מה סוס? בשר גמל, אתה אכלת, בוא תראה, הערבי עכשיו מרביץ את הגמלים על האש, בוא ניסע לבאר שבע שם הבדואים, מת לו איזה גמל. מה, השתגעת? אני בוחרי, אני סבא שלי ערב, מה עכשיו גמל? יעשו לך גוג' גוג'ה מהגמל. עם קצת אשפולו ושיזיפים. כן? אז לא, אז הוא, העלפת אותו. מה, זה שאני לא מקפיד כשר, בסדר, ההורים שלי דתיים, אבל אני, איך אומרים, מאור יהודה עברתי לתל אביב, קצת התקלקלתי. אבל יש לי קו אדום, מה? לא אוכל בשר כלבים, אני לא תאילנדי. כן? שומעים? בקיצור, אז אחד הסיבות שהשם לא מקבל את התפילות של האדם, כי הוא מתפלל לדברים שהם לא טובים בשבילו. למשל פרנסה, אסור להתפלל תן לי הרבה כסף. זו טעות חמורה. מי אמר לך שזה טוב? אתה צריך להתפלל, תן לי את הפרנסה המתאימה לי ביותר, כדי שאוכל להתקרב אליך. אתה יודע מה טוב לי. עוני, אז תתן לי עוני. עושר, תן לי עושר. להיות ממוצע, תן לי להיות ממוצע. שלם בקושי את החשבונות, ככה תעשה אותי. אני לא אומר לך איך לעשות אותי. אתה יודע יותר טוב ממני. אתה יודע באיזה מציאות אני אתקרב אליך הכי הרבה. אם זה מתוך שאני אהיה מיליארדר, ויהיה לי עכשיו כספים, ואני אחזיק ישיבות, ובזכות זה אני אהיה, איך אומרים, כל כך חייב לך, ואני אתחזק בשמירת שבת, וכל הדברים האלה. אם זה בזכות זה, אז תעשה אותי מיליארדר. ואם אתה יודע שעכשיו יהיה לי הרבה כספים, אני אתחיל לעשות עבירות, מכוניות, טיולים, נשים, בטח שלא טוב לי. נכון, זה רצון היצר הרע. אבל מה באמת טוב לי? זאת אומרת, בפרנסה אסור, מה אתה מתפלל על דבר שאתה לא בטוח אם הוא טוב לך? תן לי את הפרנסה שמתאימה לי, שאתקרב אליך על ידה בשיא ההתקרבות. דבר נוסף, אדם שאוכל מאכלות אסורות, מטמא את הנשמה שלו, מטמא את הפה שלו, מטמא את הכל.
עכשיו עם הפה שאכל חזיר לפני שעה, אתה בא עכשיו להתפלל אליי? אתה אוכל פה עורפות במקדונלד, כל מיני המבורגרים מכל מיני נבלות שמביאים מעזה, כל שני וחמישי תופסים פה מסעיות של כל מיני בשר גילולים. אז אתה אוכל כאלה דברים ועכשיו אתה בא עם הפה המתונף הזה לבקש ממני כל מיני בקשות? אז הנה לך עוד סיבה, שימו לב כמה סיבות יש. דבר נוסף, לפעמים אדם מבקש בשביל עצמו משהו שהוא טוב לו, אבל הוא רע לאחרים. אתן לכם דוגמה. אדם חקלאי, יש לו שדה. שדה. הוא מתחנן לגשם. אם ירד גשם, זה יחסוך לו איזה 3,000 שקלים להשקות את השדה. נכון? כמות גדולה של גשם יום יומיים, חודש ימים, הוא לא צריך להשקות. זה מצויד בשבילו. הוא מתפלל עכשיו חזק לגשם. אבל יש בעלי חנויות באזור שלו מסביב, גשם יערוס להם את כל הביזנס, אף אחד לא יבוא, אף אחד לא בא בגשם עכשיו לקניות, לזה. אז עכשיו השם, זה נקרא באנגלית catch 22. אתם מבינים מה אני מתכוון או לא? אני אסביר את זה בעברית. זאת אומרת, השם באמת רוצה לתת לו עכשיו את הגשם שהוא צריך, אבל יש בעיה. על ידי שייתן לו את הגשם, 13-14 חנויות מסביבו ישלמו מחיר. בעיה בשביל השם, הוא מעדיף שלא יהיה גשם כרגע והוא יוסיף לו עוד 3,000 שקל במשכורות הבאות, עוד פה קצת, שם קצת, קצת יותר, כדי שישלם לו על המים כשלא ייפגעו כל אלה שמסביב, או הפוך, לפעמים יש שלג, זה טוב מאוד לבעל התחנת קרווש, שיש שלג, כל המכוניות נהיות לבנות מהמלח שמפזרים על הכביש ונדבק באוטו, האוטו נהיה כמו סיד. הקרווש שוטף אלפי מכוניות באותו שבוע. אבל השלג הורס לאלפים של אנשים את הפרנסה, את הבריאות, ידיים ורגליים נשברות, אנשים נופלים, מחליקים, זקנים. יש כאן ניגוד אינטרסים. הרבה פעמים אתה מתפלל למשהו שטוב לך ורע לאשתך. רע לאשתך והשם מתחשב בה, הוא לא רוצה שיהיה לך טוב על חשבונה. אז הוא לא נותן לך. הרבה פעמים זה טוב לך וזה רע לילדים שלך. אתה רוצה לעבור מהמקום הזה לגור במקום אחר. יש לך שם כולל, מצוין, רב, חברותא, הכל טוב יפה. אבל הילדים שלך מצוין בשבילם הבית ספר איפה שהם עכשיו. תכניס אותם לבית ספר חדש, יערס להם כל העתיד. יש הרבה מצבים כאלה בחיים של ניגודי אינטרסים. זה טוב לך, רע לאשתך. טוב לה, רע לך. טוב לכם, רע לילדים. רע לכם, טוב לילדים. עכשיו צריך למצוא את הנוסחה, איך אומרים, מכנה משותף, שיתאים לכולם. דבר נוסף, אחד הדברים שמזרזים את קבלת התפילות, זה צדקה. למשל, אם אדם נגזר עליו, לא עלינו אסון או מוות, לא עלינו. צדקה יש לה כוח אדיר. ברגע שאדם נותן צדקה, הוא בעצם פודה את עצמו, כמו פדיון נפש. ציון בצדקה תיפדה, ככה כתוב. הגמרא אומרת, צדקה תציל ממוות. צדקה תציל ממוות. אז הרבה פעמים הצדקה מזרזת את קבלת התפילה. תפילה בפני עצמה היא לא מספיקה לך כרגע. אבל תפילה, אם נתת גם צדקה לפניה, איזה סכום הגון, אז התפילה יכולה להתקבל במקום. לפעמים הקדוש ברוך הוא גלגל אותך לעולם עם מום. יש לך איזה מום, אפילפסיה, מחלת הנפילה. פתאום אתה נופל, מתעלף. זה פוגע לך בשידוכים, זה בעבודות, הרבה פעמים מפטרים אותך, לא אומרים לך שזה בגלל זה. אבל הבוס פוחד, מה, פתאום כשהוא נוהג לי באוטו, פתאום יתעלף לי על ההגה. יגרום לי לנזק, מה אני צריך אותו? כן? או ששם אותך מאיזה עדה מסוימת, שנגיד רוב האנשים לא אוהבים אותה. אז אתה משלם על זה מחיר, לא, אתה משלם על זה מחיר, כי הרבה פעמים מקומות שאתה הולך, בגלל שאתה מהעדה הזאת לא מקבלים אותך. אז אתה מתפלל להשם שיציל אותך מהצרה שהוא הביא אותך לעולם איתה. או עם חיור, או שנולדת למשפחה ענייה,
או שנולדת אהבל, אז יש כל מיני דברים בחיים, אז אתה מתפלל להשם, תגאל אותי מהאהבליות הזאת. מה אני השם? שהמוח שלי לא תופס כלום. די, עד מתי אני אסבול? והאדם הוא לא מבין שבעצם השם עשה לו חסד ענק. במקום לשלוח אותו לכף הקלע או לגיהנום, לנקות אותו שם על ידי איסורים של אש, הוא שלח אותו ל-60-70 שנה פה, הוא משלם מחיר פה ושם על המום או על העניות או על החיור שלו או על המחלות שלו. הוא משלם איזה סוג של מחיר, ודאי, זה משפיע לו על החיים לרעה כביכול. אבל רק עבור הסיבה הזאת הבאתי אותך לעולם. רק. אתה לא מבין. אז מה אתה מתפלל שאני אקח את זה ממך? אם אני אקח ממך את מחלת הנפילה, לא היית צריך בכלל לבוא לעולם. אני בכוונה הבאתי אותך עם המחלה הזאת. הבאתי אותך בלי רגליים. הבאתי אותך חס ושלום, כל מיני שיתוקים, כל מיני בעיות. יש כזה דבר שנקרא סיג'ר. לא יודע איך קוראים לזה בעברית. שקורה משהו בתוך המוח ופתאום הבן אדם קבל עיוותים, שיתוקים. סיג'ר זה נקרא. אז אנשים אוכלים את הלב, יש להם את הסיג'ר הזה, פתאום זה תופס אותם. כל החיים צריכים לקחת תרופות. אז כל יום הוא מתפלל להשם שיהיה נס שיעלה ממנו ההתקפות האלה. והשם אומר, טיפש, אם אני לוקח את זה ממך, אני בתוך דקה לוקח אותך מהעולם. כל התכלית שלך היה לסבול פה 70 שנה עם הבעיה הזאת. זה מה שנגזר עליך ביום שהתגלגלת לעולם. אבל לא רק זה, זה הרבה יותר מתוחכם מזה. יש אנשים שהם עומדים ביום הדין, השם נותן להם בחירה. יש לי שתי דרכים לתקן את נשמתך. אחת בכפייה, ואחת שאתה תתקן את נשמתך. אז הבן אדם שואל את השם, ריבונו של עולם, מה אתה מתכוון? בכפייה או שאני אתקן? אומר לו, כיוון שלא תיקנת בגלגול שעבר, אני מוכן לתת לך עוד הזדמנות לתקן. אם אתה לא רוצה, אז אני אשלח אותך כבר לגיהנום, ושם אני אנקה אותך. אני אנקה את נשמתך בכוח. רק מה, זה כואב, זה לא נעים. מי רוצה ללכת לאושוויץ? אף אחד לא רוצה ללכת לשם. יום אחד בעבור מיליון דולר לא היית מסכים להיות שם. אם היה לך, כן? אז השם אומר לך, אני אגלגל אותך חזרה לעולם. כיוון שעברת על עבירה א', ב', ג', ו', ר', ת', יש כל מיני עבירות שעברת, כן? הדרך לתקן את העבירות, אתה צריך להיות עני, אתה צריך להיוולד מכוער, אתה צריך להיוולד קשה הבנה, אתה צריך להיוולד לזוג הורים, איך אומרים? נודניקים שבנודניקים. שככה אתה הולך לעבור תקופה לא קלה עד היום שתזכה להתחתן. זאת אומרת, השם נותן לך עכשיו את האופציה ואתה בוחר מי הוא עורך. אומר, יש לך את הזוג האשכנזים האלה, יש לך את הזוג תימנים האלה, הנה פה זוג פרסים, כל אלה מתאימים לך לתיקון, תבחר. אומר, אלה עושים אחלה ג'חנון, יאללה, בוחר בתימנים. אלה עושים גונדי, יאללה, אהבתי, אני הולך עם אלה. זה לא בדיחה, זה ככה עובד, תבחר לך הורים. ומה ההורים השניים? חכה, סבלנות. אז השם אמר לו מלכתחילה איזה הורים מגיע, מגיע להם לקבל פלגמט כמור. הבנת? זה השם כבר אמר לו, אתה יכול או זה, או זה, או זה, או זה. למשל, אם זה אדם שחור, הוא לא יכול להיוולד ללבנים. התיקון שלו לבוא לעולם שחור. השם רוצה שיבוא שחור. למה? הוא היה גזען בגלגול שעבר. צוחק על שחורים. מה התיקון שלו? תרגיש מה זה להיות שחור שגם עליך יצחקו עכשיו. אז עכשיו הנה יש לך את הזוג אתיופים האלה ואת הזוג האלה ואת הזוג האלה, אבל האתיופים האלה למשל לא מתאימים לך, הם זוג צדיקים. לא מגיע להם אחד כמוך. הבנת? אז מראש אתה בוחר. אתה גם בוחר אם להיות עני או לא. אם אתה תגיד שאתה רוצה להיות עשיר, זה לא יתקן אותך. אז אתה אומר להשם, אז תביא אותי עני. אז תביא אותי חולה. הוא אומר לך, כמה שאני אתן לך יותר בעיות, ככה יותר מהר תתקן את כל העבירות שעשית בכל הגלגולים. שם זה עולם האמת. בעולם האמת, אדם יודע מה טוב לו. לא כמו בעולם הזה עכשיו, בן אדם אומרים לו, אתה מוכן לסבול שבוע? חס וחלילה. יהפוך עולמות כדי ללכת עכשיו לשבוע סבל. בשום פנים ואופן אני לא מוכן.
אבל שמה שזה עולם האמת, והוא רואה מה השבוע הזה, כמה עבירות זה ימחק לו, הוא קופץ על זה כמוצא שלל רב. בטח, בטח, שלח אותי עם הבעיה הזאת. מצוין, זה מוריד לי מיליון עבירות. אבל אז הוא נולד לעולם, וכמובן השם משכיח ממנו את יום הדין ואת הגלגולים שעברו, כי זה יבטל לו את הבחירה. למשל, אם אדם יודע שהוא יתגלגל לעולם, הוא ביקש למות רווק. הוא לא יכול להתחתן. למה? הוא היה נשוי 3 פעמים בגלגול שעבר, ועינה את 3 נשותיו. עינויי מוות. השם אמר לו, מה אתה בוחר? 500 שנה גיהנום? או לחיות 70 שנה, לצאת ל-200 שידוכים, ואף אחת מהם לא תתחתן איתך, ותמות גלמוד. בלי אישה או בלי ילדים. איזה מהעונשים אתה בוחר? בטח, חס וחלילה, 500 שנה גיהנום. גלגל אותי, נו. מגיל 20 עד גיל 70, אני אהיה בלי אישה, נו, מה נעשה? זה עובר מהר. אבל עכשיו שהוא פה, הוא לא יודע שזה הדיל שהוא עשה עם השם. הוא לא זוכר את הדיל. אז הוא כל הזמן מסתובב ממורמר 50 שנה. זאת אומרת, אדם בעצם הרבה פעמים ממורמר על מה שהוא ביקש. הוא ביקש להיות מכוער. למה? הוא היה עושה עבירות עם נשים בגלגול שעבר, כל הזמן. אז השם אמר לו, מה אתה רוצה? כף הקלע? או מדור שביעי בגיהנום? או אני אגלגל אותך קופיף. אין לך סיכוי להתחתן. אף אחד לא רוצה אפילו לשקול. שיח חיור. מה הוא אומר? בטח, תעשה אותי קוף. זה לא מספיק מכוער. עוד יותר, שבטעות אני לא ייקשל. אני מכיר בחולשות שלי, הוא אומר להשם. הנה, עובדה, בגלגול שעבר, נכשלתי בלי סוף. עדיף שתעשה אותי חסר אונים. אין לי, אני רוצה לעשות עבירות, ואף אחת לא מסכימה. הבנתם? אז הוא בוחר לעצמו תיקון שיועיל לו. כמו אחד באוניברסיטה, הוא בוחר איזה כיתות להיכנס. לא יודע איך זה בארץ, אבל ככה זה באמריקה. אתה צריך להגיע ל-120 ומשהו נקודות. כל קורס, כל כיתה, נותן לך כך וכך נקודות. זה החליט ללמוד ערבית. מה? איך אומרים? לא שאני מעוניין, אבל זה נותן לי 10 נקודות. זה פתאום החליט ללמוד יהדות. בכלל אתאיסט. למה? ייתן לו עוד 15 נקודות עד שמוציא בסוף את התואר. הבנתם מה הנקודה? זאת אומרת, מה רואים מכאן? שימו לב כמה סיבות יש שלא כדאי לך שהשם לפעמים יקבל את תפילתך. ויש סיבות שאתה מביא את זה על עצמך, על ידי התנהגות לא טובה. מובן? יש כאלה דברים גם שזה נקרא מידה כנגד מידה. השם הביא עליך צרה בגלל שאתה הבאת את הצרה הזאת על איזה יהודי אחר. ועכשיו נגזר עליך בראש השנה שאתה חייב לקבל כך וכך איסורים באותו תחום. לא יעזור לך, גם תתפלל 1,000 פעם. לא יעזור לך. אתה הבאת הצרה על יהודי, והיהודי הזה שילם מחיר כבד, והתיקון היחיד בהיסטוריה, אין שום דרך אחר לתקן את זה, שאתה תקבל בדיוק את מה שעשית לו. כמו שכתוב במסכת מכות, לעשות לעדים הזוממים, מה שזממו, לעשות לאדם חף מפשע. מידה כנגד מידה. למה לא נותנים להם משהו אחר? דווקא בתחום, במה שאתה רצית להביא עליו, זה מה שאתה חייב לעבור. למה גנב משלם כפל? חשבתם פעם? למה גנב משלם כפל? מי יודע? שירגיש על בשרו מה שהוא רצה לעשות לאותו אדם. רצית לגנוב לו 1,000, עכשיו אתה משלם לו 2,000, נחסרת ב-1,000, נכון? עכשיו הכאב הזה שהפסדת 1,000, זה בעצם מה שעמדת לעשות לו, נכון? אני, האמת, יש לי קושייה על זה. אולי יש לכם תשובה. אם עכשיו מיליארדר מרמה את הפועל שלו ב-1,000 שקלים עמלה, נותן לו עמלות על המחירות, נגיד, נותן לו משכורת בסיסית ועוד אחוזים, אבל הוא, איך אומרים, רוצה את כל העולם לבלוע. אף על פי שיש לו 100 מיליון שקל נכסים, הפועל המסכן הזה בקושי יש לו 5,000 שקלים בבנק, עכשיו הוא צריך לתת לו דוגמה 500 שקל עמלה על איזה מחירה, מרמה אותו, גונב ממנו את זה. נגיד בתקופתם שהיה בית מקדש,
והביאו עדים והכל, והוא טבע אותו, ובאמת הוכח שהוא גנב ממנו כך וכך כסף. צריך לשלם לו כפל. עכשיו, התורה אומרת, למה עושים כפל? כדי שהוא ירגיש מה שהוא רצה לעשות להוא. אבל הוא לא ירגיש כלום. מה זה 500 שקל בשבילו? שווה 100 מיליון שקל. זה לא אותו כאב. אתם מבינים מה אני אומר או לא? לקחת מהפועל הצעיר, המסכן הזה, שרק התחיל שנה ראשונה לעבוד, 5,000 שקלים, זה המון, מה? או 500 שקלים אפילו. אבל העשיר שגנב, גנב, גנב, תפסו אותו פעם אחת. עכשיו תשלם 1,000. תחזיר את ה-500 שגנבת, ועוד 500 מהכיס. אז הוא צוחק, 500. אני מרוויח את זה בדקה, מה הביג דיל? אז זה לא אותו דבר. נכון או לא? אז קודם כל אני אסביר לכם משהו שהוא צריך להבין אותו לעומק. זה לא סוף העונש פה, שהוא משלם כפל. בעולם הזה כן, שילמת, עזבו אותך. אין מאסר, כל הדברים האלה. על גזל. אבל אתה צריך שלם על הצער ועל העוגמת נפש שעשית ליהודי. זה אתה חייב קבל, מידה כנגד מידה. זה לא נפטרת בזה שהחזרת לו עכשיו עוד 500 שקלים. כי השבועיים האלה שהוא אכלת לב ובכה ולא ישן בלילה והוא דאג וכל מיני דברים שהוא עבר בגללך, מה עכשיו באת נתת לו, אז נפטרה הבעיה. אז א', שגוזלים צריכים לבקש מכילה מאותו אדם. אם באמת הוא מוכל, נפטרת מן העונש. מובן? עד כאן יש שאלות על מה שדיברנו? הכל ברור? כולם מבינים למה הרבה פעמים השם לא מקבל את התפילות? מה קורה עם התפילה שבאדם מתפלל ומתפלל והוא לא נעלם? אנחנו מחכים. לאן בעצם התפילות האלה הולכות? כל התפילות שאדם מתפלל יש לו שכר על זה שהוא מדבר עם השם. גם אם בסופו של דבר השם כרגע לא מקבל את התפילות, עצם זה שעמדת ודיברת עם השם, יש לך 6 מצוות מדאורייתא. אמונה, ביטחון בהשם, כל מיני, יש 6 מצוות תמידיות. כשאדם חושב על השם, הוא מקיים מצווה. כשאדם מדבר עם השם, הוא מקיים עוד מצווה. כשאדם מאמין בהשם, כתוב על משה, ויחשביה לו לצדקה. משה התפלל, השם יחשיב לו את זה כאילו נתן צדקה. מה? אתה מדבר איתי? אתה כבר מרוויח. אם לא בעולם הזה, תרוויח בעולם הבא. אין תפילות ששוות בסופו של דבר רקם. גם אם לא קיבלת את הדבר הספציפי שהתפללת עליו, זה יעזור לך בדבר אחר. למשל, התפללת 3 חודשים על שרה. אבל השם יודע שהיא לא טובה לך. בסוף הביא לך את יעל. קיבלת את יעל בזכות שבכית לקבל שידוך על השרה הזו, כי חשבת שהיא טובה לך. היה לך כוונה נכונה, רצית חרדית להקים בית נאמן בישראל. רק זאת הספציפית, היא לא הייתה טובה לך. אז בגלל שהתפללת, התפללת, סופו של דבר, השם חוקר כליות ולב, הוא יודע מה אתה רוצה. הוא הביא לך שידוך שמתאים לך. זאת אומרת, התפילות עוזרות. יש מציאות, תפילה הרי זה השתדלות. מה זה תפילה? חלק מההשתדלות. אם אדם מתפלל להשם, תעזור לי שיקבלו אותי לעבודה. תעזור לי שיקבלו אותי לישיבה, תעזור לי שאני אמצא שידוך, תעזור לי שיהיה לי ילדים, כל הדברים האלה, זה השתדלות. יש אדם מצווה על פרו ורבו, זה לא בידו. יכול לנסות כל החיים, יהיה לו רק 5 בנים, לא באה בת. או ניסה, 7 בנות באו לו. אם הוא עוד חי אחרי 7 בנות, יש איזה אחד. לא נגיד מאיזה עדה הוא, נחשו לבד. יש איזה אחד, אשתו כבר היה לה 4 בנות. זה לא בארץ, אז אל תחשדו באחד החבר'ה. זה היה בחוץ לארץ המעשה הזה. יש לה 4 בנות והיא בהיריון. ובעלה הוא, איך אומרים, מהאגרסיבים האלה, אומר לה, תשמעי, אם הפעם זה בת, אני לא בא לבית חולים הפעם. את, אם זה בת, אין לך מה להתקשר להגיד לי, וגם שלא תעיזי לחזור הביתה. תשארי איתה, תלכי ישר להורים שלך. אם זה בת. אם זה בן, תתקשרי, אני אבוא. אז היא מסכנה, עכשיו היא באה לחדר לידה, לבד. כולה רועדת. חיים והמוות ביד הלידה הזאת. והמיילד שלה, הגניקולוג,
הוא ישראלי. הרבה ישראלים מפה באו לאמריקה, כי שם הרופא מרוויח פי 50 מפה. על אותה עבודה, מה יש לו להישאר פה? פה הוא מקבל 2,000 דולר בחודש, או 3,000, שם הוא מרוויח מעל 100,000 בחודש. מה יש לו להיות פה? לא חבל הזמן? הוא רוצה כסף, שמה מניע רופא? טוב, אז הרופא של הישראלי, יש לו משרד משל עצמו עם עוד שני שותפים, מאות של נשים, כל לידה שם זה 20-30 אלף דולר לכיס שלו, שהוא בא לילד את התינוק, כל הבדיקות שלפני, כל הבדיקות שאחרי, זה אחלה ביזנס בקיצור. אז עכשיו הרופא הזה ישראלי פיקח, הוא רואה שהאישה, הוא כבר ילד אותה 4 פעמים, הוא יודע שפניה אינם כתמול שלשום. הוא שואל אותה, מה עובר עלייך? הכל בסדר? אומרת, אני במתח עצום. מה קרה? מספרת לו על הבעל הגאון שלה. הוא אומר, מה, עד כדי כך בעלך רשע? הוא אמור להיות בן אדם דתי, לא? מכירים את זה שהחילונים תופסים טרמפ עליך עכשיו? אתה אמור להיות צדיק, לא? מה זה? זקן, כיפה, גידלת פאות. ממך אנחנו מצפים ליותר. דרך אגב, הם צודקים. פעם אמר לי זה אחד, ביום שיפסיקו ללכלך על החרדים בעיתונים החילונים, סימן שפשטנו רגל. אין יותר חרדיות. הכל הלך. אמרתי לו, למה? אומר, כל עוד החילונים שמים בכותרות, גנב, דתי נתפס גונב 50,000 שקלים. דתי נתפס מנצל קטין. דתי נתפס שובר, אני יודע מה, שובר איזה מכונית. סימן שאם זה מגיע לכותרות, סימן שהאורחים החילונים של העיתונים עדיין מבינים במודע שלהם שלדתי אסור לעשות מה שלחילונים מותר. ושדתי עובר על העבירות, זה חורה להם מאוד, כי אתה צדיק, אתה לא אמור להיות שפל כמוני. ביום שכבר לא יפרסמו את החרדים, סימן שהחילונים הגיעו למסקנה, אלה נבלה ואנחנו טרפה. זה נבלה, זה טרפה, אין מה לבזבז עליהם דיו. כל עוד מפרסמים אותנו ומלכלכים עלינו, סימן שברוך השם עוד לא לגמרי פשטנו רגל. בקיצור, הרופא אומר לה מה, אומרת, הוא אמר לי לא לבוא הביתה אם זה בת. אז הרופא אומר לה מה, האידיוט שלך לא יודע שהמין של העובר נקבע על ידי הגבר? האישה זה רק אינקובטור. הגבר קובע אם זה זכר או נקבה מהזרע שלו. היא אומרת, דוקטור בעלי הוא לא כזה מתוחכם. פרימיטיבי. הוא רוצה עכשיו בן, אתה יכול לעשות משהו? אומר לה, תשאירי את זה לי, אל תדאגי. קודם כל נראה מה זה, אם זה יהיה בת אני אטפל בעניין. הרגיע אותה, טוב. כמובן נולדה בת, בת חמישית. עכשיו האישה ראתה בת, מתייפחת, איזה בכי. אומר לה, דוקטור, אמרתי לך, תשאירי את זה לי, לא? הוא מתקשר לאותו גאון. איציק! מי זה? דוקטור ליפשיץ. מה, דוקטור? מה נהיה? אומר לו, מזל טוב, נולד לך בן. בן? השתבח שמולד. אבל יש כמה בעיות, ואתה חייב לסור למשרדי באופן בהול ביותר. מה? מה קרה? זה לא לטלפון. תגיע מיד אליי למשרד, אני עוזב הכל ומקבל אותך, כי זה מאוד מאוד דחוף, צריכים לקבל פה החלטות של חיים ומוות. דוקטור, מה הולך פה? מה אתה מפחיד אותי? תשמע, לצערנו הרב, התינוק נולד עם כל מיני סיבוכים, הלב שלו בצד ימין, כליה אחת גדלה, השנייה לא התפתחה, יש בעיה בכלי הדם. אני כבר רואה לפחות 10 ניתוחים בחודש הקרוב. יכול להיות שזה גם יגיע ל-100 ניתוחים, לא יודעים. אנחנו נעשה כמובן את כל המאמצים. אני מקווה מאוד שיש לך ביטוח רפואי טוב, כי זה הולך להיות מיליונים, וזה שנים, ואתה צריך להתכונן לזה נפשית. הוא בוכה בטלפון, צועק. עד שנולד לי בן ככה. אבל הוא תגיע מיד למשרד, אני צריך להחתים אותך על מסמכים. הוא מגיע לבית חולים אבל וחפוי ראש. הוא יושב ככה בחדר, אומר לו, אידיוט שכמוך, הדוקטור ליפשיץ, החילוני, נותן לו לדתי מוסר.
השם מעניש אותך על איך שהתנהגת לאשתך. אתה צודק, זה הבלני. אומר לו, תגיד את האמת, כמה היית מוכן עכשיו לשלם על בת בריאה? וואלה, תעמיד לי את הבית, הייתי נותן. אומר לו, קח בת בריאה בחינם. מה אתה מדבר? אומר, אין לך מה לדאוג, יש לך בת מוח מתוקה כזאת, כליות בריאות, הלב בצד שמאל, וואלה, היא תביא לך הרבה אושר בחיים. מה? עבדת עליי? רציתי להראות לך איזה טמבל אתה. וואי, השתבח שמו. במקום להרוג את הדוקטור, קפץ עליו, נשק אותו, רץ לאשתו, מזל טוב. זה אנחנו, כולנו טמבלים כאלה, זה לא רק הוא. כל אחד בתחום שלו. נכון או לא? זה לא רוצה בבנות, זה לא רוצה זה, זה לא רוצה ככה. כל אחד השטויות שלו. יש כמה בעיות בחיים שאנשים לא שמים אליהם לב. הרבי מבריסק, הוא שואל שאלה מעניינת. הוא אומר, מדוע הקדוש ברוך הוא היה צריך לצוות את בני ישראל ולהשביע אותם, שישבעו, שלא יעבדו את השיקוצים ואת הגילולים של הגויים? הרי כתוב מפורש בתורה שאלה דברים מאוסים. יהודי רואה את בעל פאור. אתם יודעים מה זה העבודה הזרה של בעל פאור? לוקחים עכשיו את כל מה ש... את כל החמין של שבת, אחרי שעבר עיבוד, שמים את הכל באיזה צלחת, מביאים את זה לפסל המטומטם שלהם. זה העבודה זרה של בעל פאור. צורה. אדם נורמלי רוצה לעבוד כזו עבודה זרה? אז זה מגעיל את הנשמה. אז צריכים להזהיר את עם ישראל שלא ילכו אחרי האלילים האלה ולא, מה זה, איזה מין דבר זה? זה מה שהוא שואל. הרי זה מאוס. הרי ראו בעצמם שהדבר מאוס. מדוע יש לחשוש שמישהו ירצה לעבוד אותם? אחרי ששמע את קולו של השם, שמעת את השם מדבר איתך, ראית את הניסים שעשה לך במצרים, בא לך עכשיו איזה מחמוד אחד, בוא, יש משהו מיוחד, יש לנו פסל, כל מה שעשית משבת, תביא הכל בצלחת ותבוא יחד איתי. והוא בא רואה את כל המטומטמים האלה, מביאים סירים עם כל הגללים שם. ואחרי ששמע את השם לפני כמה ימים, הוא בכלל ירצה להתקרב לשם? זה לא הגיוני, נכון? למה התורה צריכה להזהיר על כזה דבר? מתרץ הרב מבריסק, שלמרות שזה מאוס, טבע האדם שברגע שהוא מסתכל בדבר מסוים, אפילו מאוס בעיניו, מגעיל אותו כרגע. אפילו על הדבר הכי שלילי, יש חשש שזה יגרה אצלו את היצר הרע. זה מגרה אותו, אולי לא מיידית. עוד יומיים שלוש, פתאום יתחיל לו תאווה לדבר הזה. היא מעוררת בו תאווה, ולכן התורה אסרה לא להסתכל על השיקוצים. לא להסתכל על השיקוצים. ואם הם ראו, כבר צריך להשביע אותם עכשיו שבועה, שלא ילכו לעבוד את האלילים של הגויים. אתם יודעים, בתורה יש כמה דברים שטעונים באור. למשל, זה שהתורה אמרה לבחור צעיר לא להסתכל על נשים צעירות ויפות, זה מובן למה. זה גרה לו את היצר הרע, נכון? אבל מה קורה אם יש אישה בת 90, זקנה, מקומטת, ככה עם מקל, הולכת ברחוב, מותר לו להסתכל עליה? גם אסור. למה? הוא בן 20 עכשיו. גמר צבא עכשיו. יצא לשוק. יש לו את איזה שכנה ב-90, ככה הולכת. גרשון, תעזוב עם הסלים. אז הוא מסתכל עליה עכשיו. על הפנים, על הגוף. זה איסור מהתורה. אסור להסתכל עליה. מה, כבוד הרב, הגזמת? אני יכול להיות מין שלה. נכון? סבתא שלא מנשקת אותו, מותר? לא כל כך פשוט. אמא כן, בסדר. אחותו, יש לו אחות גדולה, בת 60 והוא בן 20. מותר לו שיתנשק אותו. הרמב״ם אומר, זה מעשה טיפשים. נכון, יש דברים שמותר, אז זה מעשה טיפשים.
זאת אומרת, רואים שאפילו בדברים מוזרים, התורה אסרה. למה? כבר היו דברים מעולם. עובדה שזה קרה בהיסטוריה. זה קרה כזה דבר. ולכן, כיוון שזה קרה, אתה רואה שזה אפשרי. אפשרי. יש כאן עוד נקודה. לפעמים בן אדם הוא לא יודע, לא מכיר את עצמו מספיק טוב. ומה שנראה לו ברור שהוא אפילו לא מעוניין בו, זה לא נכון. ברגע שהוא ייכנס לסיטואציה הזאת, הוא מיד נופל. כרגע השטן עובד עליו יפה. אתמול אמרתי בדרשה, השטן הוא הסוחר סמים הכי טוב שיש. הכי ממולח. מה המשותף בין השטן לסוחר סמים? בכלל גם הם משתמשים, הרבה מהם. מה ההבדל, מה המשותף לשטן ולסוחר סמים? שניהם בחודש הראשון נותנים לך מה שתרצה on the house, על חשבון הבית. לא צריך לדאוג לכסף, אל תדאג אחי, בסדר, אני לא בורח. קח חופשי. למה? קודם כל תן לי להפיל אותך בזה. אחרי זה כבר אתה תשלם עד יום מותך, אל תדאג. אותו דבר השטן. הוא מאכיל אותך בכל מיני דברים, מתוק בפיך, אתה מתרגל, הרגל נהפך לטבע. עכשיו הוא כבר לא צריך להתאמץ עליך יותר, אתה שלו, זהו. הבנתם? גם שאדם עושה את הצעדים הראשונים של התשובה, פה השטן הכי הרבה משתולל. כל דבר חדש אתה עומד להתחיל, השטן מוסר על זה נפש. אחרי שעשית את זה כמה פעמים כבר, השטן מתחיל להתייאש. גם הוא מתייאש. טוב, ניסיתי, הוא לא... דרך אגב, השטן יש לו כמה שיטות. שיטה ראשונה היא לבטל אותך לגמרי מהמצווה. אם הוא יודע שאין סיכוי, אז הוא מסב אותך למצווה אחרת. למשל, עכשיו אתה בדרך ללמוד בישיבה. להגיד לך לא ללמוד, הוא יודע שזה לא יעבוד, כי אתה בשיא ההתלהבות, רק חזרת בתשובה. הנשמה שלך רעבה מאוד לתורה. מה עושה השטן? בדרך לישיבה, פתאום איזו אישה זקנה תקועה עכשיו ברחוב, נפלה, צריכים להרים אותה, לקחת אותה לבית חולים. אז מה, אין לך ברירה, אתה חייב, מה, הלב שלך אומר, מה אני אעשה עכשיו? אני חייב לקחת אותה. אז עכשיו, טוב, אז אתה לוקח אותה לבית חולים, אז מה קורה? אתה כבר שם, אתה נשאר. אני פה, אם תצטרכי משהו וזה, אז אתה נשאר 3 שעות שם, הפסדת 3 שעות לימוד. 180,000 מצוות הפסדת בשביל לקיים מצווה אחת של חסד או ביקור חולים, 2 מצוות. איך השטן עשה לך תרגיל מהסרטים? במקום להרוויח 3 שעות לימוד תורה, העביר אותך למצווה של חסד וביקור חולים. או כל מיני דברים אחרים. למשל, הרבה פעמים אני שואל אנשים, איפה היית בשיעור אתמול? באמריקה יש תשובה מאוד נפוצה. מי יודע מה היא? בארץ התשובה היא בדרך כלל, היה משחק, כבוד הרב. ליגת האלופות. זה הישראלים. האמריקאים שואלים אותם, איפה היית אתמול בשיעור? מה הם עונים? סופרבול זה פעם בשנה. לא, יפה. בירתדיי פארטי. הייתי במסיבת יום הולדת. של מי? של חברה של בת דודה של סבתא שלי. קריסטינה. בכלל, מה לחבלה? לא נעים כבר, כבוד הרב, לא נעים. מה לא נעים? ומה עם השם? כן נעים. לבגוד בהשם של איזה סופגניה דבילית. חנו פארטי. מה? סוף זמן אכילת סופגניות, זה מתי? חס וחלילה, 8 ימים בלי סופגניות, איך נחיה? כן? אתם יודעים, לימוד תורה
הרבה פעמים השטן לא מצליח לבטל אותך מהתורה. למה? שמעת כמה דרשות חזקות, התחזקת מאוד, אתה יודע שהשטן בא לעבוד עליך. אז איך השטן עובד עליך? הוא מביא אותך לישיבה. עכשיו נכנסת לישיבה, יש שיעור גמרא, בעיון, צריך לשבור את הראש, 3 שעות עכשיו. יש שיעור חומש, בסדר, רב קורא לך רש"י, כמו ילדים בכיתה ג', יש שיעור ככה ברמה גבוהה מאוד, שבור את הראש, שיעור למתחילים. חומש רש"י מסביר את הפסוקים, את הפירוש המילולי, ובמילא גם הרב כבר אומר לך את הכל בעברית קלה. אין הרבה מה לחשוב. מה עושה לך השטן? קורא לך איזה אחד מהשיעור בו, איזה שיעור מעניין. נכנסת לשיעור, בסדר, אתה לומד חומש רש"י. מה רע בחומש רש"י? בלימוד תורה. אין שום ספק, אבל באיכות פחות. כי כל העניין של התורה זה שתעמול בתורה, עמלי תורה. לא כאלה שלומדים תורה עם סיגר או פייפ, ואיזה משרת עושה להם מסאז' והמזגן מקוון עליו עם קורסה מאור, והקרש שלו ככה גודלת בין שורה לשורה. המשרת מאכיל אותו דובדובנים, והוא שומע עכשיו פירוש של החומש באנגלית. יעני לומד תורה, כן? אבל יש פה עכשיו שיעור צריך לשבור את הראש, השן יוצא לך מהאוזניים. אז מה עושה לך השטן? מעביר אותך למשהו קל. סיפורי צדיקים. בוא תשמע איזה סיפור על הבבא סאלי. בוא, יפה מאוד. זה מוסר, הסיפורי צדיקים, זה מלמד הרבה על החיים, אבל עכשיו באת לישיבה, זה אפשר לקרוא בבית. זה לא צריך רב שיקרא לך סיפורים על הבבא סאלי. קודם כל יש לי שאלה, מי אמר שבכלל יש הבדל בין חלק מהתורה לחלק אחר? הרי כל פסוק שאתה קורא בתורה הוא אותו דבר. אין פסוקים יותר חשובים, פחות חשובים. זה טעות. לפעמים הגבאים בבתי כנסת אומרים, רבותיי, פרשת בשלח, עליית רביעי, אז ישיר משה. 1,000, 2,000, 3,000, עליית שישי, שזה הכי חשוב, נמכר 72. הוא אומר, רבותיי, עליית רביעי, שירת הים, וואו! רבותיי, עליית שישי, 10 הדיברות, פי 100 משלמים על זה מעלייה אחרת. 10 הדיברות, וואו. אבל כל פסוק שאתה קורא מהתורה, הוא לימוד תורה. אחות לא תן תמנע. אתה הולך ברחוב עכשיו, אתה לא יודע תורה. אתה לא יודע עכשיו להגיד פסוקים. אתה יודע, אחות לא תן תמנע. זה מה שאתה יודע. 3 מילים. כל היום הלכת ברחוב, אמרת, אחות לא תן תמנע, אחות לא תן תמנע. איציק, מה קרה לך? השתגעת? יש שריטה בתקליט. אחות לא תן תמנע. כל היום. נחשב שלמדת תורה כל היום. כל היום. ישבת בפארק, בין שיח לשיח, כל היום אמרת, אחות לא תן תמנע, אחות לא... ככה, זהו. אז ישיר משה, אז ישיר משה, אז ישיר משה. ויאמר השם אל משה, ויאמר השם אל משה. סתם. אין, אתה... לא לומד כאן כלום, לא התקדמת. נחשב לך שהגית בתורה. איפה יש ראיה שיש כזה דבר ביטול תורה באיכות? שיש הבדל גדול מה אתה לומד. מי יודע? כתוב, מבטלים תורה מפני קריאת מגילה. בפורים עכשיו, אתה יושב בישיבה, לומד גמרא, נכון? עכשיו פתאום בלילה קוראים מגילה, מה עושים? סוגרים עכשיו את הגמרות והולכים לשמוע מגילה. אז הגמרא שואלת, מה הבעיה? מגילה זה גם תורה. מה ההבדל גמרא ומגילה? זה לא תורה, זה תורה וזה תורה. אלא זה לימוד תורה בפחות איכות. ולכן הגמרא הייתה צריכה להביא לך היתר. תדע, אף על פי שאתה יורד עכשיו ברמה של הלימוד, כיוון שזה פרסום הנס וכו', תדע לך שיש היתר זמני להוריד את רמת התורה, נגיד מ-100 ל-60 או 50, לא יודע מה זה, לשעה, ואז תחזור ללימוד. כי אם לא היה כתוב מפורש, לא היה היתר. מי אמר לך שמותר להוריד את הרזה? ביטול תורה.
כתוב שהקדוש ברוך הוא דן את האדם על ביטול תורה, על פרק זמן של בליעת רוק. עכשיו שאתה לומד, דיברת איזה רבע שעה, התמלא הפה שלך ברוק. מה האדם נורמלי עושה? יש כאלה בולים את הרוק, יש כאלה שולחים טיל. היה לי חברותה כזאת. היה גאון, אבל הוא היה מדבר כמו מכונת יריעה. טטטטט, הוא לא בולע את הרוק. פתאום הייתי כבר רואה את הרוק, מצטבר לו על השפה, כבר הייתי נכנס למגננה. היה כבר קרוב על הפנים, איך שהוא היה שולח טיל, הייתי שולח כיפת ברזל. מה אתה עושה עכשיו? הוא היה רב חשוב, היה איזה 20 שנה יותר מבוגר ממני. לא נעים היה להגיד לו, תבלע את הרוק. יש כאלה אנשים לא בולים את הרוק. למה? אולי הוא ראה את הגמרא שדנים את האדם אפילו על כדי בליעת רוק. הוא לא רוצה להפסיד שתי שניות. כמה זמן לוקח לבלוע רוק? זהו, שתי שניות. על השתי שניות האלה מביאים את זה עכשיו ביום הדין. כל יום למדת משעה כך וכך, 72 פעמים בלעת את הרוק, 144 שניות ביטלת תורה. בואו נראה מה היה יותר או לא. פה כן, פה כן, פה כן, פה סתם משכת את זה עוד שנייה. נכון שזה נשמע מוגזם. למה זה כתוב בגמרא? כדי שתבין מה זה חשיבות של תורה. יש איזה אחד בישיבה, הוא קיבל את המחלה, לא עלינו. אחד התלמידים תפס יוזמה שכל אחד מבני הישיבה יקבל על עצמו איזה קבלה לרפואתו של אותו תלמיד. אז באו לרובן, אני אקרא את כל התהילים בשבילו. יפה, רובן תהילים שלם. באו לשימון, אני מקבל על עצמי את כל מסכת מגילה לכבודו. יפה. באו ליוסף, אני לומד פרק שלם בבבא מציע לכבודו. כל אחד תרם משהו. אני תורם 20 ציציות לרפואתו. נו, מה עוד? אני כך, אני אתחיל להניח רבנו תם לרפואתו. כל אחד קיבל איזה קבלה. באים לראש ישיבה, אומר לו, כבוד הרב, תראה איזה תהילים, זה פרק, זה זה זה. מה כבודו מקבל לרפואת התלמיד שלנו? חושב, חושב, אומר לו, אני נותן דקה מהלימוד שלי לרפואתו. אז התלמיד הסתכל עליי, אני, מה, אתה רציני עכשיו? מה, אתה עובד עליי? מה זה עכשיו דקה, אתה נותן? או זה ספר תהילים שעתיים וחצי, זה פרק שלם, זה מסכת שלמה. מה זה עכשיו דקה הזה? זה בושה. מסתכל עליו ככה, אומר לו, כבוד הרב, זהו, רק דקה. זה נתן זה, זה נתן פרק. מסתכל עליו במבט חודר. אומר לו, אתה יודע מה אני עושה בדקה? נתתי לו את הדקה הזאת. מה זה זה? זה המון בשבילי. הרב משה פיינשטיין זצ"ל, הוא היה הרב הראשי באמריקה, בהלכה, גדול הדור. מלבד הענווה שלו והמידות הנפלאות שהיו לו, הוא היה גאון גדול. יום אחד הוא עשה סיום ש"ס משניות. אחרי שהוא גמר את כל התלמוד, איזה 100 פעמים לפחות, כל הגמרא. יום אחד הוא מודיע שמחר הוא עושה סיום ש"ס משניות, רק משניות, בלי גמרא. מה זה, זה עשית 1,000 פעם כבר. מי עושה סיום על כזה דבר אחרי שגמר ש"ס 100 פעמים? זה כמו אחד שהוא התחיל לעבוד, יצא מהאוניברסיטה, שנה ראשונה הרוויח 40,000 שקל. שנה שנייה 100,000, שנה שלישית 300,000, שנה רביעית עלה על הגל, מכה אחת 100 מיליון. אבל יש לו עכשיו איזה עסק שמכניס לו 2,000 שקלים. אז הוא עכשיו רוצה לעשות מסיבה. מה אתה עושה מסיבה? החנות הכניסה לי 2,000 שקלים החודש. הוא אומר, אבל אתה מרוויח 100 מיליון שקל בשנה, מה עכשיו 2,000 שקלים? נכון? זה לא נראה הגיוני. אלא אם כן יש איזו סיבה חסויה פה. שאלו את רב משה פיינשטיין, כבודו, גמר ש"ס 100 פעמים, מה זה עכשיו ש"ס משניות? אומר, הש"ס משניות הזה הוא מיוחד בשבילי. גמרתי את כל המשניות, 6 סדרי משנה, בזמן שכל בוקר קיבלתי את התפילין. כל יום לקח לי 1.5 דקות לקפל את התפילין, עד שסגרתי אותם, הכנסתי אותם בנרתיק. בזמן הזה עשיתי משנה או שניים כל יום. בדרך כלל מה אנשים עושים? מסתכלים, בודקים, מסתכלים, מעניינים, השלומו שיש קפה, שתי, דיבורים, סתם. את הזמן הזה ניצלתי, הרווחתי על הדרך עוד 6 משניות. אני עושה סיום.
הבנתם? אחד הדרכים להצליח בחיים זה חשבון נכון של הזמן. יש המון בלי אצלנו בחיים, המון בלי. אומרים על הגאון מווילנה שלפני פטירתו, חוץ מהסיפור עם הציצית שהוא בכה, שאפשר בכמה שקלים, כמה רובל, להרוויח כל שנייה מצווה. אומרים את זה גם על החפץ חיים, על אחד מהם, לא משנה, אחד מגדולי ישראל, שלפני פטירתו הוא אמר, יש שעתיים בחיי שאני לא יכול לתת עליהם דין וחשבון. אוכל את הלב עכשיו. כל החיים שלי ניצלתי את הזמן. שעתיים תפקששו לי. שעתיים בכל החיים. יש כאן מישהו שיכול להגיד שיש יום שהוא לא מבזבז לפחות שעתיים לזבל מהחיים? איזה משחק כדורגל מטופש, איזה מערכון של כל מיני ליצנים, כל מיני סיפורי הוודה ולשון הרע. חדשות 50 פעם ביום אותם חדשות. כמה פעמים אתה רוצה לשמוע שאימא רצחה את ארבעת ילדיה והתאבדה? שמעת את זה כבר 30 פעם מאתמול. עוד פעם היום קוראת הכתבה. ועוד פעם. מה זה? אדם שורף את חייו לריק. הרבה פעמים בן אדם מקבל, נגיד, בקשה בדואר, לתת צדקה לאיזה אלמנה, ליתומים, למשפחה שאיבדה את הכל. הרבה צרות פה יש לאנשים, הרבה צרות. אז רוב האנשים אין להם עכשיו כסף להתחיל לשלוח צדקה לכל מעטפה שמגיעה בדואר. מה עושים? לא פותחים את זה אפילו. קופה צדקה כך וכך, ישר לפח. אלמנה ו-14 יתומים, חרב עליה עולמה, אנא, ישר לפח. אין לי בקושי לעצמי מה יש לאכול, מה אני עכשיו? תתחיל לתת, לחלק צ'קים לכולם. אומר הרב זילברשטיין, חידוש יפה. אומר, נכון, אתה אברך כולל, יש לך כסף להתחיל לחלק, אתה לעצמך נתמך מצדקה. מה יעזור עכשיו? כשאתה מקבל את המכתבים האלה, יש כאן לא תעמוד על דם רעך. אם אין לך כסף לתת, אתה אנוס, לא תקבל על זה עונש. אם אתה מיליונר ואתה מתעלם, כתוב מפורש, אסור להתעלם. אבל אם אתה סתם, איך אומרים, תפרן, אין לך כסף. אז מה אתה עושה עכשיו? כל מכתב שמגיע, תתחיל חלק, כל אחד שעומד בכותל, בא לך ככה, כל בית כנסת שאתה נכנס, 30 איש קופצים עליך. אין לך כסף, מה? כל אחד תן שקל, אתה פושט רגל. אז אתה אנוס. אנוס רחמנא פטרי. אז כיוון שהכסף לא יכול לתת, תהילים, אתה יכול לקרוא פרק למענם? זה כן, נכון? תפתח, תקרא את הסיפור, ישבר לך הלב, שתקרא עכשיו על אלמנה שיש לה 14 ילדים עניים בבית ונזילות על הראש, תפתח את התהילים, תקרא פרק 2-3, בלב נשבר עבור אותה אלמנה. אם כל אחד שקיבל את המעטפה הזאת יקרא 2-3 פרקים, חלק יקנו כסף, חלק יקראו תהילים, סיכוי גדול שהיא תצא מהצרה הזאת מהר. השתתפת, חילצת אותה מהצרה. שמת בפח, הפסדת מצווה. אולי גם תקבל עונש, אולי. על זה שאתה מתעלם. אבל גם אם לא תקבל עונש, הייתה לך הזדמנות להרוויח מצווה. בדקה, חצי דקה. כמה זמן לוקח לקרוא פרק תהילים, שיר למעלות? 3 שיר למעלות, דקה. דקה, אתה לא יכול לתת לאלמנה. אתה לא יכול לתת איזה 15 דקות לכולל שעומד להיסגר, והאברכים יישארו בלי מקום של תורה, חס וחלילה. לפני שנסיים, ואני אתן לכם זמן לשאלות, תזכרו את המסקנה של מה שאמרתי. יש הרבה סיבות למה התפילות לא מתקבלות. חייבים לתקן אותן. לא יעזור לך כלום. אתה לא יכול ללכת עם השם ראש בקיר. צריכים לעבוד על הליקויים. ברגע שתעבוד על הליקויים זה יעבוד, אבל יש אוקוס פוקוס אחד שעדיין עובד. מה? שערי דמעה לא ננעלו. תזכרו את זה. מאז שנחרב בית המקדש כל השערים ננעלו. שערי דמעה לא ננעלו. אתה בוכה להשם בתפילה, תפילה אחת יכולה להיות שווה כמו אלף בלי דמעות. אתה מתפרץ בבכי. כולך נוזל, מים על הפנים. תפילה כזאת בוקעת ריקים. שערי דמעה לא ננעלו. שאל אחד החכמים, אם שערי דמעה מעולם לא ננעלו, למה קוראים לזה שערים? שער זה דבר שנפתח ונסגר כל יום. אם זה כל הזמן פתוח,
זה לא שער, זה פתח. היה צריך להיות כתוב, פתחי דמעה תמיד פתוחים. לא שער, שער זה דבר שסוגר. הסבירו החכמים, זה לא לכל אחד פתוח כל הזמן. תלוי על מה אתה בוכה. אם אתה בוכה שביתר הפסידו, בזבזת את הדמעות שלך על כמה ליצנים ואיזה שני מחבלים שבועטים בכדור, עכשיו שאתה צריך שהילד שלך ייכנס לישיבה טובה, הדמעות כבר לא יעילות. אתה שורף אותם על דברים של שטויות. אתה שורף אותם על ספורט, אתה שורף אותם על, אני יודע מה, על איזה $100 שהפסדת. אתה שורף אותם על לב ולבלים. סימן שאין ערך לדמעות שלך, הן הולכות לזבל, על שטויות אתה מבזבז אותם. אבל אם הדמעות שלך הולכות דווקא שהילד יהיה תלמיד חכם, שיש לו בית, שאשתך תצא מהדיכאון אחרי לידה, דברים כאלה שצריכים לפקוט על זה. אז השם רואה שאתה בוכה רק על דברים רוחניים, יש לו אינטרס לעזור לך. אין דבר שהשם רוצה יותר מלעזור לך ברוחניות. אין דבר, הרי זה עבור זה נברא העולם. יותר ממה שהעגל רוצה לינוק, הפרה רוצה להעניק. במקרה הזה זה השם. אתה רוצה לקבל רוחניות מהשם. והוא יותר משתוקק להעניק אותך ברוחניות. רק מה? אתה עושה שטויות. והשטן מקטרג. הרבה פעמים אנשים שואלים, לא בסדר, אז אני לא מושלם. מה, כל דבר השם צריך להקפיד איתי? מה זה, הוא כזה פדנט? כל דבר תגובה. די, חלס. שחרר קצת. פעם חודש, מכה קטנה בכנף, זהו. מה זה עכשיו כל דבר ישר חשבונות? אנשים לא מבינים איך זה עובד. השם הוא שופט. השופט כל הארץ לא יעשה משפט? מי אמר את זה? מי אמר למי? שופט כל הארץ לא יעשה משפט? אברהם אמר להשם שעמד להכחיד את סדום ואת עמורה ואת כל הרשעים. לס וגאס, סן פרנסיסקו, מנהטן, הכל כבר היה על הכוונת של הטילים של השם. אז אברהם כאב לו, אולי יש כמה צדיקים, יש הרבה חושבים, אברהם היה אכפת לו מכל הגייז ומצעד התועבה, שאולי השם ירחם עליהם. זה אברהם היה, איך אומרים, בעצמו מחסל אותם. אברהם לא בכה על הרשעים, תקראו בפסוקים. אומר, אולי יש 10 צדיקים במקום הזה, תכחיד אותם יחד עם הרשעים? מה שמעת הרשעים? תכחיד מהר. אין בעיה. בעבוד רשעים רינה. ככה כתוב, שהרשעים עובדים מן העולם מסיבה. פעם הרב עובדיה זצ"ל אמר ביום ששולי ושריד ימותו, חייבים לעשות משתה בכל הארץ. הם היו שני שונאי דת נוראים. יאיר לפיד חסיד לידם. מרוב שהם שנאו דת. והם היו מזיקים, השתי רשעים האלה. אחאב ואיזבל. הרב עובדיה אמר, זהו גלגול של איזבל. מה העונש הכי גדול שהיא קיבלה בחיים? הבן שלה חזר בתשובה. איזה עונש בשביל אחת כזאת. הרגה את עצמה יום ולילה, גם אין לה בזה שכר שיש לה בן צדיק. כי היא התנגדה לזה כל הזמן. גילתה את דעתה שהיא שונאת את זה. יש אנשים טיפשים, חזר להם ילד בתשובה, במקום לפחות להרוויח מזה, הוא מפריע לו, מעכב אותו, מוריד לו את המורל, בסוף כלום הוא לא מקבל מהמצוות שלו. ברם מזכה אב שאב שמח שהוא צדיק. אם האב רוצה שיהיה רוצח, מה מגיע לכזה אב? הרי כתוב, כבד את אביך ואת אמך, אני השם. כל זה, כל עוד זה בתנאי שהם לא נגדי. אם הם נגדי, מי הם בכלל? כלום. אם הם נגדי, אין לך שום חיוב אליהם. בקיצור, יום אחד היא עמדה בכנסת, היא ישבה בכנסת, יותר נכון, ואיזה דתי אחד נתן נאום והצבן אותה. אולי אמר משהו נגד בני דודינו הישמעאלים, היא הייתה מתה עליהם הרי. אז הוא אמר איזה משהו שהצבן אותה, אז היא קמה. אומרת לו, אם אני הייתי אשתך, הייתי שמה לך בבוקר בתי רעל. ענה לה, אם הייתי אשתי, הייתי מהר מאוד שותה את התה הזה.
כאן מה שיותר מהר להתפרטר מהפרצוף שלך. שומעים? והשני, השריד הזה, התקיימו בו דברי הגמרא, רשעים על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. היה לו מוות קליני. איזה שנה לפני שמת. הוא סיפר הכל אמת. יצא נשמה מהגוף שלי, נכנסתי במנהרה, ראיתי אור. חזר להיות עוד יותר רשע. רשעים על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. למה? איך יכול להיות כזה דבר? אני אשאל אתכם שאלה. נגיד שיש עכשיו איזה בן אדם שהוא רוצח. רצח 20 איש. תפסו אותו. יש תיעוד על כל הרציחות שלו. מביאים אותו עכשיו לתוך בית סוהר הכי נורא שיש. כל הבהמות, כל המפלצות. אומרים לו, אם תתחרט, תבקש מחילה מהקורבנות, מההורים שלהם וכו', נעביר אותך למחנה עבודה עם חדר ומסגן ואני יודע מה, וטלוויזיה. רק תגיד שאתה מצטער ואתה מתחרט, טעית בדרך, מיד מעבירים אותך מהמאסר הנוראי הזה לבית אברה. צריך קצת שש בש, קלפים, תקרא עיתון כל יום. יעלה על הדעת שהוא יגיד לא, הכניסו אותי עם המפלצות פה שקראו לי את הצורה יום ולילה פה. באיזה אופן בן אדם לא יסכים להתחרט? רק אגו וכבוד. זה כוח אדיר. מה הראיה? אנחנו בבית דין, יש הרבה מקרים שגברים לא רוצים לתת גט לאישה. אין לכם מושג כמה סנקציות נוקטים נגדם. בארץ עוד יותר, לוקחים להם את הרישיון, לא יכולים לצאת מארץ, כותבים עליהם, שמים בבתי כנסת תמונות שהוא מענה את אשתו, כל מיני דברים. לא נשבר. על גופתי המתה. היא לא תקבל בחיים גט. מכניסים אותו למאסר, יושב בכלא, מפסיד כל יום 10,000 שקלים בביזנס. יושב במאסר. התמוטט כל נכסה התמוטטו, לא נותן לגט. מה בסוף השם נאלץ? להרוג אותו, אין ברירה. קבל איזה מכה, מישהו שם בכלא, רב איתו, דקר אותו, מת. לא מוכן לתת. הכל אגו. תראו בכביש. בכביש. שני אנשים רוצים להתמזג לנתיב אחד, שתי מכוניות. בכביש יש שיפוצים, שמו קונוסים. עכשיו, מי ייכנס ראשון? זה מה שמעניין אותם. קרב! מלחמת קיום. האם אני אכנס שנייה לפני הסוברו, או הוא ייכנס לפניי? הוא מסתכל עליו במבט עוין, הוא מסתכל עליו במבט אכזר, כל אחד עם היד על האקדח. עכשיו כבר המכוניות, 2 סנטימטר אחת מהשנייה. עוד התקדמות קטנה, והמראות כבר התעקרו אחת בשנייה. ואף אחד לא מוותר. פתאום אתה מסתכל אליו, נותן לו איזה חצי חיוך, סיבו פלא. לך אתה ראשון. יאללה, הנה מכבד אותך. מה מיד התגובה שלו? הגזמת. לך אתה. לפני שנייה כבר אמרת לי, להכניס לי כדור בין העיניים. איך שנכנעת בפניו, אין כבר עניין של אגו. הנה, אני המלך והוא העבד. יאללה, קח תוכל. on the house, כנס אותה ראשון. אותו דבר במעליות, אותו דבר בכל דבר. שימו לב, הכל עניין של אגו. רוב הגירושים זה עניינים של כבוד בין האיש לאישה. היא לא נכנעת לי. היא מעצבנת. 10 פעמים אמרתי לה לא לשים פה את החשבונות על השיש. מה, באמת מפריע לו שיש עכשיו כמה מכתבים על השיש? אם כן, אז הוא חולה נפש. בית משוגעים אברבנאל, מחלקה ראשונה. ודאי שזה לא מה שמפריע לו, כמה ניירות בפינה שם על השיש. מפריע לו שהיא לא שפחה שלו. יש לה זכויות, מה זה פה? מה זה פה? מה? מי שתצייץ? אני אומר לה לשים שם והיא שמה לי את זה פה, מעצבן אותי. מוכן להתגרש על השטויות האלה. אומר לה, למה יש צעצועים באמצע החדר? למחורת יש צעצועים. מעצבן אותו הצעצועים?
תן לו 5 שקל, תראה איך הוא בועט בצעצועים כל יום. אגיד לו, כל יום שיש צעצועים, תקבל 20 שקל. הוא מתקשר לאשתו, פיזר צעצועים? לא מפריע לו הצעצועים. מפריע לו שהיא לא מחשבנת לו. יש איזה בוחרי אחד אמר לי, עוד הרב, הגיעו מים עד נפש. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, אני חייב להתגרש. אמרתי לו, למה? מה זה צריך להיות? אני מגיע הביתה אחרי יום עבודה, אין ארוחה חמה על השולחן. לא יודעת אם רגע אם הוא רציני או לא. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר, מה, אני בא הביתה, אני רגיל. משפולו, זה כל הדברים שלנו. ואין כלום, היא לא עושה שום דבר. אומרת, נזמין צ'ייניז. מה אנחנו? אני בבית שלי לא זוכר פעם אחת שאבא שלי הזמין צ'ייניז. אבא שלי נכנס, אמא שלי כבר הייתה עם הסינור והכפפות, מוכנה להגיש לו את הסעודה. עכשיו, אתה מסתכל על המסכנה הזאת, אתה מרגיש צער עמוק אליה. למה את לא מגישה לו ארוחה חמה? מה אני אעשה? אני בעבודה עד 5, תראו איזה מסכנה. עד 5 הייתי בעבודה, עד שתפסתי רכבת, עד שהגעתי, הייתי צריך לעזור בסופרמרקט, כל זה נהיה 7, הוא הגיע. לא הספקתי. לא שעכשיו ישבה ראתה איזה תוכנית מטופשת, או דיברה קצת לשון הרע בטלפון. על דברים כאלה רוצים להתגרש היום. הבנתם לאן הגענו? אני טיפש, קח קצת בייגלה עם חומוס, תאכל, איזה חתיכת אבטיח, מילון, אפרסק, לא יודע מה. תכניס לתוך הלוע שלך ותשתוק. על זה אתה רוצה לאבד משפחה? הכל אגו. זה לא הגיוני שבגלל האוכל הוא יגרש מאשתו, זה לא הגיוני. כבוד, היא לא עושה לי חשבון. היא לא שפוטה שלי. היא לא משתחווה. ראיתם את המן, כל העולם משתחווה לו חוץ מיהודי אחד. יאללה, תעלי מים, יתמבל. מה אתה עכשיו נכנס למלחמות? אתה לא יודע שהיהודים האלה באש ובמים לא השתחוו אליך? אבל הנה, הצלחת שכולם משתחווים, אז אחד, אז תגיד שהוא משוגע, תעשה עליו צחוק. הלך למלחמת קיום. כל עם ישראל מוכן להכניס לתאי גזים. אחד לא השתחווה לו. כל זה אינו שווה לי, הוא אמר. כשאני רואה את מרדכי עומד בפתח, ולא משתחווה לי, ולא נע ולא זז. כולו מלא בחמה. ראיתם פעם את הפרצוף של האדם שהושיבו אותו בחתונה עם הפנים, עם הגב לתזמורת? מה הוא עושה ישר? פותח את המעטפה, מוריד 0 מהצ'ק. משה, מה אתה עושה? מה זה, זה 100 שקלים אתה רוצה לתת? זה אחי, אחיך, הוא גמר אצלי. מה קרה? תראו איפה הוא שם אותנו. 20 שנה הוא שונא אותו עכשיו, למה? לא כיבד אותו. הרב בן ציון, אבא שאול זצ"ל אומר, תראה את הרוטפי כבוד, איזה מטופשים הם. הוא אומר, יש לך תמיד את העשירים האלה שיושבים ליד הרב במזרח, בבית הכנסת, מושיבים אותם ככה שכולם ידעו מבנת הבית כנסת. עכשיו אלה העשירים בדרך כלל באים תמיד בסוף של התפילה. או דקה לפני ברכו, או שמגיעים לברכת כהנים, או שמגיעים במוסף. אבל יש להם מקום קבוע לככה בקדימה, כן? אז עכשיו בא איזה אורח לבית הכנסת, הוא בא קצת יותר מוקדם, כל הכיסאות דפוסים. הולך, מחפש, מחפש, הגיע שורה ראשונה. רואה מקום, לקח סידור, התיישב. פתאום האדון הופיע. כל שבת אותו סיפור. תמיד איזה אורח מתנחל לו בכיסא, כל שבוע סקנדל. מה זה? עושה לו ככה. אתה לא רואה? את השם שלי פה. וכולם מסתכלים, וכל שבת הוא מתעצבן, והוא מסתכל על השני. למה לא אמרת לו שזה כיסא שלי? עושה לעצמו כל כך הרבה בושות, בטעות שמישהו לא יישב לו בכיסא. תראו מה זה. שב כבר בפינה שם בצד, מה אתה עכשיו בא? הגעת שעה באיחור, שתוק, מישהו ישב לך בכיסא, מה אתה מקים אותו? הבנתם? הכל אגו. וגאפתנים, גם השם לא אוהב קבל את התפילה שלהם. גבל לב, מה ההמשך של הפסוק?
אותו לא אוכל. בעברית פשוטה, גאפתן, אני לא סובל אותו. אם יש לך פועל שאתה לא סובל אותו, והוא מבקש העלה, מה בדרך כלל תהיה התגובה? חפש פרייר אחר, אתה מפותר. מה מפותר? באתי לבקש על מה, אתה מפטר אותי? כן, על החוצפה שלך. זה בערך מה שקורה פה. השם לא סובל אותך כי כולך שורוף, כולך גאווה וכבוד ובוז. עכשיו אתה בא בדרישות, רשימה, חושב שהוא בא לאובמה, שחק אותה ביבי עכשיו, ברק צריכים מטוסים, לא וורי ביבי, אני הבסט פרנד של ישראל. הבנתם מה הולך פה? איך אתה בא ברשימה של דרישות? קודם כל תהיה בן אדם. חוץ מזה, הרבה פעמים אתה מתפלל לדברים מסוימים, שאתה באמת צריך אותם. אבל השם אומר, סליחה חביבי, יש דברים הרבה יותר דחופים. ביום שתתפלל על הדברים הדחופים קודם, אני גם אתן לך את הדברים האלה שאתה מבקש. קודם כל תתפלל שתוכל לקום כמו בן אדם בבוקר. תתפלל קודם כל שלא תהיה גנב. תתפלל שלא תיקשל בלשון הרע. תתפלל שתהיה שומר שבת כהלכתה. תתפלל שתהיה בעל לתפארת ואבא לתפארת. תתפלל שלא תבטל תורה. עכשיו דבר איתי על כל מיני דברים, על הטיול או על כל מיני שטויות שאתה רוצה. אין בעיה. אבל למה אתה מתפלל על שטויות ואף פעם לא שמענו ממך תפילה אחת לעניין? אתם יודעים, אם היה מכונה, מעניין אם יום אחד ימציאו כזו מכונה, שמחברים אותה למוח של האדם, שמים לו ככה על האוזניים איזה שני חוטים, והיא קוראת מחשבות והכל רואים על המסך. יש כאן מישהו שהיה מוכן שיחברו לו את המכונה הזאת בזמן שהוא מתחיל להתפלל? שחרי, שעה שלמה. הנה מסך שם, תאר לך עכשיו הרב יושב פה בתפילה, בשבת, אתה מתפלל, חיברו לך את השתי אלקטרודות, כל מה שעובר לך עכשיו בראש בשעה הקרובה, הכל על המסך. השם שפתיי תפתח, וואו, אמא של אשתי בדרך. הופיע גיתי לתך, אכלתי אותה. איך נתפטר מנה? ברוך אתה השם, אלוקינו ואלוקי אבותינו, אורה, יש משחק היום. מעניין אם תצא שבת לפני או אחרי. הופיע גיתי לתך, איפה אני? ככה, הכל רואים על המסך. עכשיו שהוא מגיע לתפילת 18, מגיע לשומע תפילה, איך אומרים? זה הדובדבן שבקצפת. הוא מתחיל, כי אתה שומע תפילת כל פרק, ריבונו של עולם, ירדתי השנה מ10 מיליון ל8 מיליון, איך אתה עושה לי כזה דבר? אני על סף פשיטת רגל. מה אתה שולח לי את הבן אדם הזה לתת לו צדקה כל שני וחמישי? מה אני אעשה ככה? פתאום הוא מתחיל עם השטויות שלו והבקשות סרק, וכל הבית הכנסת קוראים את זה על המסך עכשיו. עכשיו באים אליו, אומר לו, משה, בוא תראה איך התפללת. הוא רואה את זה, הוא מת מבושה. ועוד בסוף, מה הוא אומר? יהיו לרצון עם רפי והגיון ליבי לפניך. אבל תוריד את זה מהתפילה. מה? כל השטויות שחשבת עכשיו על הגויה שלך, על הגנבות שלך, על השותף שאתה עומד לרצוח אותו, אומר בסוף, יהיו לרצון עם רפי, מה שאני אומר. נו, זה עוד ניחא, הוא קורא מהסידור. והגיון ליבי, מה שעובר לי בראש, מחשבות. הבנתם? עכשיו הוא בא התפלל, חשב על כל מיני עבירות שהוא עושה, בתוך כלא התפילה. דרך אגב, אחד הבעיות היום, שהרבה לא יודעים אותה, הרבה פעמים אדם מתוודה בתפילה. חטאנו, אבינו, ואשמנו, בגדנו. ואז יש לו כל מיני עבירות מיוחדות שיש לו הוא. הוא מוסיף את זה לוידוי, או לפחות במחשבה. נגיד, הוא אומר, נעפנו, חושב על הניופים שלו. גנבנו, חושב על כל השודים שלו. כן? מי אמר שמותר? יש כלל, ברגע שאדם חושב על דברים שליליים שהוא עשה, זה מעורר אצלו את היצר הרע. למשל, היה עם גויה. היה בצ'ילה, הייתה לו חברה גויה, 6 חודשים, חזר לארץ, חזר בתשובה, אז הוא עושה וידוי על הגויה עכשיו. אז הוא מגיע לקטע הזה.
פגמנו בעוד ברית קודש. אז הוא מדמיין עכשיו את כל הפגימות שלו. סנדרה, ג'נפר, קריסטין, פאטמה. ואז הוא שוכח איפה הוא עכשיו. תפילת נעילה ביום כיפור, הוא כבר הפליג עכשיו, הוא בצ'ילה, עוד שתי דקות הוא בסין. כל העבירות שלו וכל הזנות שהוא עבר בחייו, הכל צף לו ומעורר אצלו את היצרים. לא, מה פתאום, צריך לשלוט במחשבות. אסור שזה יעבור באוטומט. עדיף לא לפרט במחשבה את העבירות האלה שמעוררות את היצר הרע. לא צריך. לכן חז"ל תקנו את הווידוי בלשון כללי. בלי לפרט מילה במילה מה עשית. לא צריך לפרט כל פעולה. מספיק שאתה אומר באופן כללי, גנבנו, כל סוגי הגנבות, נעפנו, כל סוגי, פגמנו בברית קודש, כל סוגי הזרע לבטלה. הכל, יש כל מיני סוגים. לא צריך שם להתחיל לחשוב בצורה כזאת, עם ההיא, עם ההוא, לא צריך את כל זה. זה עבירה, אנשים לא יודעים את זה. כתוב, לא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. לבבכם זה מחשבה. מחשבה. ברגע שאתה מתחיל לחשוב על זה בוידוי, אתה נכשל באיסור דאורייתא, שלא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אשר אתם זונים, מלשון זנות. מה זה זונים? מאיפה באה המילה הזאת, זונה, זונה, מאיפה זה בא? מה פירוש המילה? מלשון סוטה מן הדרך. זונים אחרי אלוהים אחרים. זה לאו דווקא עבירות מין. למה קוראים לאישה כזאת בשם כזה? שאישה ש... כי לא מבצעת את יהודה. צריכה להיות עם בעל ולהיות איתו, ועכשיו היא הלכה לשדות זרים. גם כן, סטטה. הבנתם? זה סטייה. יש שאלות לפני שסיימנו? הזדמנות עכשיו, כן. גם הרב דיבר בשיעורים שלו על המנות. לגבי סיפר פעם הרב באחד ההרצאות לגבי חבר שהיה לו שהוא מחזיר בתשובה הרבה ועשה היפנוזה וראה מה הוא היה בגלגול הקודם ופית הרבים ואחרי זה... שאלה אם בכלל מותר לעשות היפנוזה לראות מה הם בגלגול הקודם? אני אגיד לך מה, מותר כן, לא מומלץ. לדבר עם מתים אסור בכלל. כתוב לא יהיה בך שואל או עידוני ודורש של המתים, זה אסור. אסור, כל מה שאנחנו יודעים על, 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 על התקשרות עם מתים זה בא מהגויים, מה שהגויים עושים. לנו ליהודים אסור להטריד את הנשמות ולהביא אותם חזרה לעולם הזה. אבל היפנוזה באף מקום לא כתוב שאסור לעשות את זה. זה חדירה אל התת מודע. ואז משם שולפים אינפורמציה, רק מה הבעיה? אני אסביר לך מה הבעיה. רואים שהשם לא היה מעוניין שנדע את הגלגול שעבר שלנו. אם הוא היה מעוניין, הוא היה נותן לנו לזכור אותו. מה הבעיה? נולדת ואתה זוכר מי היית. אלא אדרבה, השם יחביא את זה מאיתנו. והסיבה שהשם יחביא את זה מאיתנו כדי לא לייאש אותנו, שלא תתבטל לנו הבחירה. כי אם אדם כבר בגיל 14, שהוא זוכר שבגלגול שעבר, הוא עינה שלוש נשים שהיו נשואות לו, אז הוא כבר יודע עכשיו שהוא לא התחתן עד גיל 70, אז הוא כבר מתאבד. מה, אני בן 14, עכשיו מה, אני אהיה רווק עכשיו עד גיל 70? אין לו חשק לחיות, קופץ מול הרכבת. שומעים? ביפן הרבה אנשים קופצים על הרכבות. הרבה מתאבדים, מי שפיתרו אותו מעבודה על חוסר ביצוע, הלך לו החיים, כי כל החיים שלהם הם כמו רובוטים, לשרת את המפעל. זרקו אותו, הוא הולך מתאבד. עשו שם חוק ביפן, שמי שקופץ עכשיו מול הרכבת, המשפחה שלו צריכה לשלם את כל הנזקים שנגרמו באותו יום לתוכנית הרכבות באזור. דחיות, זה, לנקות את הגופה. שעות של הפסדים לחברה, מה יכול להיות מיליונים שם. למה? כי הם מאוד קפדנים על זמנים. עכשיו בגללו הרכבת מתעכבת שעה עכשיו, מת על הפסים. עד שיביאו חקירה, משטרה, עד שירימו אותו. הבנתם? מראה לך עכשיו מציאות שבן אדם יודע שכבר עזוב, אין לי למה לחיות, אני יודע למה גלגלו אותי. מתוך ייאוש הוא מתאבד כבר, או שכבר אין לו חשק לקום בבוקר. קל היה שוכב כמו מת. בכל זאת, יש על זה קצת קושייה, כי על כל איזה מיליון איש יש איזה אחד שזוכר את החיים הקודמים שלו גם בלי היפנוזה. יש אנשים זוכרים.
כמו הדרוזי הזה שחי פה, שהוא זוכר מה הוא היה, הוא היה חייל צהל ונהרג באסון הגדול שהבניין קרס בצור, 72 חיילים נהרגו, הוא היה אחד מהם. בגיל 37 הוא נהרג, הוא היה בקבע, ועכשיו הוא חזר בגלגול, בגיל 7 הוא הלך לבקר את אשתו מהחיים הקודמים. ראיתם את הסרטון הזה או לא? איך הוא עומד ליד הקבר שלו בוכה, ילד בן 7, אומר, מה אתה מרגיש? כואב לי איך נפל עליי הבניין. יראו את זה במבט לחדשות של החילונים פה, יראו את זה. הוא היה שחקן כדורעף, השפרעם, לא יודע, באחד הכפרים פה. איזה דרוזי אחד. הוא זוכר את הגלגול שעבר, בדקו אותו, הוא ידע את כל השמות של כל המשפחה, באלבום של אשתו, בת 44, הוא בן 7. הוא יושב עם הבן דוד שלו, אתה זוכר איך רקדנו כל הלילה במועדון? בן 44 והוא בן 7. למה? כשהוא מת הוא היה בן 37 ועוד 7 שנים בגוף החדש, גם בן 44, עם אותו גיל, שני בני דודים. הוא מראה, מביאים אותו למגרש כדורעף, שיחקתי פה אני, הנה זה היה משחק איתי. אלה שמשחקים איתו עוד בקבוצה, מהגלגול שעבר שלו, בלי היפנוזה. זוכר את הכל, אפילו את המספר האישי שלו בתור חייל צהל מהחיים הקודמים הוא זכר. אז על כל כמה מיליונים יש אחד כזה. למה? כי השם עשה חוק בבריאה, לכל כלל יש יוצא מן הכלל. תזכרו. וכל היוצא מן הכלל לא ללמד על עצמו יצאה, אלא ללמד על הכלל. בשביל לעורר אותך, תדע מה שאמרתי לך בתורה, גלגולים, בקבלה וכו', הנה דוגמה. אל תהיה טמבל, שלא תגיד לו, לא האמנתי. ואנשים משלמים בחיים האלה על מה שעשו בגלגול הקודם. ראיתם את הסרטון עם האוטיסט ששמנו אצלי בפייסבוק? האוטיסט. שהתפיס ואומר, למה חזרת ככה? אחותו התאומה שואלת. כי דיברתי לשון הרע על אנשים ויחסתי את השם. הוא גלגל אותי ככה אוטיסט. כשאני אמרתי את זה, רצו לרצוח אותי. עכשיו יש הרבה אנשים ראו את הסרטון הזה, שלחו לי בקשת התנצלות. לא האמנו שאתה צודק. מה אתה צריך להאמין לי? כתוב את זה בארי הקדוש. מה, אני כתבתי את הקבלה? מה? סך הכל אומר לך, מה כתוב בספרים? מה זה האמנתי, לא האמנתי? ראה בעיניים שלו. כל המשפחה הוא החזיר בתשובה אוטיסט. כולם היו חילונים. אחותו תאומה. היא דיברה באיזה כנס, היא עלו אותה על הבמה, היא דיברה, היא סיפרה איך זה היה. הם מראים בווידאו, ילד פגוע מוח, עונה לך, דיברתי לשון הרע, תראה מה התוצאה. ותדעו לכם שאוטיסטים צדיקים גדולים, זאת אומרת, מה שאתה רואה עכשיו זה רק תיקון אחרון וסופי לפני הכניסה לגן עדן לנצח. זאת אומרת, אחרים שדיברו לשון הרע, לא זוכים לחזור כאוטיסט כשיש לך רק דבר אחד לתקן. כי יש לך גם שבת, ויש לך תפילות, יש לך עוד הרבה דברים אחרים לתקן, אז השם שולח אותך בן אדם רגיל, נורמלי. אבל אחד שגמר כבר הכל, יש לך רק את זה לתקן, שולח אותך כאוטיסט, 10-20 שנה נגמר. חירש, אילם, מידה כנגד מידה, לא עלינו. אני דיברתי פעם עם אוטיסט. הוא אמר לי, אני סובל 1,000 עינויים בדקה. אמרתי לו, אני מרגיש נורא בשבילך. ובאמת הרגשתי נורא, מה מסכן, 1,000 עינויים, מה הוא עונה לי? אל תרגיש רע בשבילי, תרגיש רע בשבילכם. אני מצבי הרבה יותר טוב מכם, לי נשאר עוד קצת לתקן וסיימתי. לכם יש עוד הרבה יותר לתקן. אנחנו בוכים עליו שהוא ככה מסכן וזה, הוא בכלל אומר, אני הרבה יותר מצבי טוב ממכם. עוד שנייה אני גומר עם הכל, עוד שנה, עוד שלוש, גמרתי עם העולם הזה, נגמר. ומה איתכם? יש לכם עוד רשימה? הבנתם לך הכל הפוך פה? לא סתם כתוב בחז"ל, עלמא דשיקרא. מה שמבינים זה הפוך מהאמת. או שלא רוצים להבין, או שבורים ועמי ארצות, לא לומדים תורה, אז מבינים הפוך. לא סתם אמרו חז"ל, כל מה שאומר לך בעל הבית, תעשה הפוך. אחד שאין לו תורה, כי הדעת שלו היא דעת של עמי הארצות, תמיד הפוך מרצון השם. למשל, תבוא לעם הארץ, תגיד לו מה השם אוהב יותר, שתעמול בתורה בישיבה קדושה או שתהיה חייל צהל? מה יגידו כל עמי הארצות? בטח חייל, מגן על המולדת,
מוסר נפש. מה אומרת התורה? לימוד תורה כנגד כולם, כולל חייל. לימוד תורה כנגד כולם. חייל, מעלה גדולה, מקבל שכר, ודאי. אתה משווה את זה לעמל בתורה? אוי לבושה, אוי לחלימה, מי שחושב ככה. אז מה, מה שהשם אומר לא מעניין אותך? הכל הולך לפי מה שאמרו לך בחדשות? מי יותר חשוב, מה שג'בוטינסקי דחף לך למוח שלך, או מה שהשם אומר? אלא מה, הלב, הכל הלב. עמי הארצות פועלים רק עם הלב. עם הלב. מה, כולם הולכים? מה, אסור ללכת? אסור לנסוע? ראיתי שם אנשים עם סקנים. מה אכפת לנו מהשטויות האלה עכשיו? יש תורה, יש שולחן ערוך, יש הלכות. מה אתה עכשיו מבלבל לנו את המוח? רב חיים קניאסקי הלך? לא. רב עובדיה הלך? מישהו מגדולי הדור אי פעם הלך? לא. אז למה אתה הולך? כי ראיתי, אני יודע מה, אלפים הולכים. אז מה? רוב העולם מעשנים, זה טוב לעשן? כל ילד שני מסומם, זה טוב להיות מסומם? רוב האנשים בעולם שקרנים, חיים בבלוף, זה טוב? מה אתה נותן לי דוגמאות מההמון? 2 מיליארד איש הם נוצרים, זה טוב? 1.5 מיליארד מוסלמים, זה טוב? מה אתה מביא לי ראייה מאנשים עושים? כולם מתלבשים ככה היום, כבוד הרב. למה אתה לובש ג'ינסים עם חורים? זה באופנה. מי המציא את האופנה? אחד מפריז. זה שמשתתף במצעדים של הסוטים. הוא החליט שעכשיו יקראו את הג'ינס. ילכו עם חורים, פתאום הברך שלו יוצאת, כל מיני דברים אחרים גם. איי, מה יהיה איתנו, תגידו לי אתם. נו, יש עוד שאלות לפני שמסיימים? כן. התפילה שאנחנו מתפללים על הגאולה, ואני חושב שתקנו, זה לא קצת אגואיסטי, לא אגואיסטי קצת להתפלל בידיעה שברגע שהמשיח יבוא, עזרת השם, זה שם בחילונים ש... אנחנו לא יכולים לעשות את החשבונות של השם. אתה צודק, שמשיח יבוא במצב הנוכחי, הרוב המכריע של עם ישראל לא יזכה להיגאל, כמו שהיה ביציאת מצרים. אבל זה לא תפקיד שלנו לעשות את החשבונות של השם, כי כשמשיח בא, אנחנו לא מתפללים שמשיח יבוא בשבילנו, אלא לתקן עולם במלכות שדי, שיעשה בעולם רצון השם. שומע? ושימחה זכר המלאק. מה אכפת לי ולך היום אם ימחה זכר המלאק או לא? מה זה? מה, מי בכלל המלאק? גוי אחד בסין, המלאקי. גוי אחד בערב הסעודית. רק השם יודע מי באמת המלאקי. סנחריב בלבל את כל האומות. איזה צרפתי אחד, איזה אמריקאי, אובמה בטוח ברשימה. אתה שומע? אז יש לך עכשיו כל מיני כאלה שהשם ימחק אותם. זה מה שצריך עכשיו לעניין אותי? פירוש, זה לא בשבילי בכלל, אני לא מתמלא למשיח שיבוא בשביל שסוף סוף לא נצטרך לעמול ולעבוד ולשלם את החשבונות, לא. יש הרבה אומרים לי, כבוד הרב, מתי כבר יבוא משיח, מתי קוקו, עגיל פה, כל הגוף קעקועים, אומר לי מתי יבוא משיח, אני אומר לו, אם אני הייתי במקומך כל היום הייתי קורא תהילים שלא יבוא משיח. הוא לא מבין, איפה נפלתי עליו. אומר לי, מה אמרת? לא הבנתי. אני אומר לו, בוא, בוא, חביבי, בוא. תסתכל, תקרא מה כתוב כאן. ובא לציון גואל לשווה פשע ביעקב. בשביל מי הגואל בא? הוא אומר, לשווה פשע. מה זה שווה פשע? אלה שהפסיקו להיות פושעים. אומר, זה לא אתה, אתה עוד לא הפסקת. אתה עוד בדרך. אחרי שתחזור בתשובה, תחזור, תשאל אותי מתי כבר משיח יבוא. אתה צודק, נו, מה אני יכול להגיד לך? אותו דבר תשאל על יציאת מצרים. כולם רצו לצאת ממצרים. 80% נכחדו במכת חושך. אני שואל, איך בכלל יש חג פסח? איך בכלל זה חג? זה כפול מהשואה. השואה 6 מיליון. בפסח 12 מיליון. 3 מיליון יצאו זה 20%. 80% נכחדו זה 12 מיליון. שומעים? מה אתה רוצה שאני אגיד לך? זה, אני פעם שאלתי את האוטיסט, מי אמר שזה טוב מה שאני עושה, מחזיר אנשים בתשובה? מי אמר שזה טוב? הרי אני עכשיו מדבר ל-100 איש, כמה מהם בסוף הדרשה התעוררו להתחיל לשמור מצוות? נגיד 10. 90 יישארו איך שהם, נכון? 10 יתחילו להתעורר, יתחילו לשמוע, יזמינו תפילין, משהו יזוז. 90 חוזרים לשגרה, הכל כרגיל, חוזר לחברה, לחילולי שבת, הכל.
עכשיו, התשעים האלה, לפני שבאו לדרשה או לפני שקיבלו את הדיסק, היו שוגגים. לא יודעים כלום מהחיים שלהם, גידלו אותם בבתי ספר וכולי, חילו אותם שפנים וארנבות. עכשיו פתאום הוא נהיה מזיד. פתאום מבין שיש בורא לעולם, פתאום התורה היא אמת, פתאום יש תכלית, מחלל שבת מות יומת, מחלל שבת הרי הוא כגוי, ונכרתה הנפש האם ישראל, גאוותנים השם לא סובל, הוא לא ידע את כל זה. עכשיו הוא כן יודע, והוא ממשיך. כל העבירות שלו נהפכו משוגג למזיד, אז אני מזיק לו. אז מה, אני עוזר לעשרה ומזיק לתשעים? מה הוא ענה לי? אומר, אתה לא הקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול לעשות את החשבונות של השם. חייבים לציית למה שהשם אמר, ולהחזיר יהודים בתשובה, זה המצווה הכי גדולה שיש בכל היהדות. וברור הרי, שלא כל מי שתדבר יחזור, ועכשיו הוא יהפך למזיד, זה ברור, השם ידע את זה. ומה אמר? חובה על כל אחד לעשות את זה, הוכח תוכיח את עמיתך. בכל זאת להתעקש. להתעקש, ודאי. יש שאלה בכלל, תגיד. איך השם מעניש את הרשעים? זה לא פייר. לרשעים יש אחלה טענה. למשל, הנה אני עורך דין שלהם, תן להם עצה טובה. עכשיו איזה אחד שהחילוני גמור, הדוק, אתאיסט. יום אחד הוא מת, גם הוא מגיע ליום הדין. שואלים אותו, תומי, כן? האם קבעת עיתים לתורה? תגיד, מה זה פה, בדיחה? אני עיתים לתורה? אני אלרגי לתורה, מה פתאום תורה? לא יכול לראות בכלל ספר אני. אז מה אתם שואלים אותו עכשיו אם הוא קבע עיתים לתורה? תשאל אותו למה הוא סגר ישיבות, למה קילל את הדתיים? משהו ששייך אליו. אלא כל יהודי מקבל את אותם שאלות. האם קבעת עיתים לתורה? האם נסעת ונתת באמונה? והאם ציפית לישוע? אלה שלושת השאלות הראשונות. עכשיו תשמע טוב. אדם כזה מגיע ליום הדין. הקדוש ברוך הוא שואל אותו עכשיו את כל השאלות האלה, שלכאורה הן לא נוגעות אליו בכלל. השאלה היא כזאת, אנחנו בתור כאלה שבאנו ודיברנו איתם, הוכחנו אותם, ולא עזר, והחמרנו עכשיו את מצבם. החילוני יכול להגיד להשם כזה דבר, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה להעניש אותי? אני לא מבין. אני ביקשתי ממך לבוא לעולם? לא. ביקשתי שתברא אותי? לא. אני בכלל לא מעוניין להיות פה. איזה חיים עלובים יש לי פה, מה? קם בחמש בבוקר, שעתיים נסיע לעבודה, עצבים, לקוחות, הבוס מנצל אותי, אין לי אישה, אין לי כלום, בקושי גומר את החודש, שלושת רבעי מדינה במינוסים ובעצבים. מי רצה בכלל לחיות פה? טרור, טילים על הראש, ממד, איזה חיים אלה, נכון? ככה הוא יגיד. אז אני לא מבין, אני ביקש לך לשים אותי פה, לא. שמת אותי, הענשת אותי כבר שהבאת אותי לעולם. עכשיו אתה רוצה להעניש אותי על זה שלא שמעתי בקולך? מילא אם אני ביקשתי ממך לבוא לעולם, ועכשיו אתה אומר לי אין בעיה, זה התנאי. אתה רוצה לבוא לעולם, אתה צריך לשמור שבת, לאכול כשר, להיות צנוע, ללמוד תורה כל יום, ואמרתי בסדר, והבאת אותי לעולם, ולא קיימתי את התחייבותי, מגיע לי את כל העונש. כיוון שלא שאלת אותי, הבאת אותי לעולם, אני פטור ממך, אני בכלל לא מעוניין לחיות. מה אתה מביא לי עכשיו שבת? טענה חזקה או לא? טענה דיבילית. לרגע הוא שמח, כבר אמר יופי, יש לי על מה לבנות. בקיצור, למה טענה דיבילית? כי אם עכשיו היה בא מחבל דאש לאותו אחד, עם סכין כזאת ככה, שם לו את זה בגרון, יהוד, תתכונן, אני הולך לשחוט אותך. לפי הטענה שהוא יטען ביום הדין, לא צריך להגיד לו, אחמד, מהר, תגאל אותי מייסוריי, מהר, עבודה, עצבים, קליינטים, מינוס בבנק, שחט אותי מהר! אבל במציאות מה הוא יעשה? לא, אחמד, מה, אני שמאלני, למה אתה הורג אותי? אני חבר שלך, אני. בוא אני אראה לך בפייסבוק שלי כמה אני מגן עליכם. שוחרי החופש, דת האהבה, האסלאם. אני אחלה בשבילכם, בוא תראה, אני אחד משלכם. למה אתה רוצה להרוג אותי? לא, בבקשה, תן לי לחיות.
אני אתאסלם אם אתה רוצה, מה הבעיה? סימן שהוא כן אוהב את החיים שלו. אם האדם שונא את חייו, הוא אומר, אללה יופי, טוב מאוד, קח אותי מהר. או שהוא בעצמו יתאבד, מה הבעיה לקחת כדורים ולהתאבד היום? לא מרגישים כלום. עוד כדור, עוד כדור, הולך לישון, לא קם, זהו. אבל אתה רואה שרוב האנשים לא עושים את זה. אחד למיליון מתאבד, גם לא. משמע הוא נהנה בחייו. הוא כן רוצה לחיות. עכשיו אתה פתאום אומר, בא לעבוד עליי? למה בראת אותי? הבנת? אם רוב האנשים באמת היו סובלים פה, אז היו הורגים את עצמם, במיוחד החילונים, מה אכפת להם להתאבד? לא מאמינים שיש בזה עונש. בכלל לא מאמינים בעולם הבא. אז כולם היו צריכים להתאבד. מציאות? ראית אותה אחרי משרים במשחק של ביתר, איזה עושר? על הגדרות, קופצים, איזה עושר. המשיח שביום שיבוא הם לא ירקדו ככה. זה אחמד אחד הרביץ חתיכת ביתה באיזה סמרטוט, והם צורכים ברחובות בירושלים, רצים לכותל, שמים פתקים. וואו, איזה יופי, זכו בגבי, נותנים להם איזה חתיכת קרש. הבנת איך הם מאושרים? שטויות הם מאושרים. קנו איזה ג'ינס עם חורים, לא ישנים בלילה מרוב התרגשות. שמו איזה פוסטר של איזה תמי אחד מצרפת על הקיר. וואו, איך השגת את זה? זה החיים של האחים והאחיות שלנו פה במדינה הזאת. כל העולם, לא רק פה. מסקנה, הכל בבלט. אף אחד לא רוצה למות, אף אחד לא מתלונן. למרות הקשיים והצרות, כולם רוצים לחיות, ועל זה הם יתנו את הדין. שלא שמעו בכל השם. עוד שאלות, כן. איך מתפללים נכון? א', בכוונה. צריך לכוון למילים. לאט לאט, בכוונה לדעת המילים. אסור לבקש הרבה כסף. צריך לבקש, ריבונו של עולם, תן לי את הפרנסה הכי מתאימה לי שאני אתקרב אליך בזכותה. אם זה הרבה, אם זה קצת, זה כבר לא משנה. אתה יודע, המטרה שלי היא להיות דבוק בך. רוצה להיות קרוב להשם. רוצה להיות צדיק. אם עושר יביא אותי לזה, תעשה אותי עשיר. אם לא, אל תעשה אותי עשיר. אני אגיד בן זכר, ואדם רוצה לבקש בן זכר, אבל זה לא טוב לך בן זכר. בן זכר תמיד טוב לך. לא, בן זכר זה מסוג הדברים שתמיד טוב. נכון, נכון שיש בנים מסוימים שהם לא טובים. תלוי איזה נשמה הורידו לך. באופן כללי בן זכר זה דבר טוב, זה כמו בית לגור, בית לגור זה דבר טוב. איזה בית זה עוד עניין. אבל בית, זה בן אדם צריך בית, צריך מה, הוא ישן בפארק. יש דברים שזה ברור שזה טוב. בן אדם, זה ברור לו שזה טוב. אבל יש דברים שזה ממש לא ברור שזה טוב. למשל, בן אדם מבקש בן זכר, למה? כי כתוב בגמרא, ברא מזכה אב, אחרי שימות מהעולם, הבן הזה יעזור לנשמה שלו. אז הוא מבקש את זה בגלל שזה ודאי יהיה לו טוב. אבל מה יקרה אם הילד הזה יהיה סב? גם יצחק ביקש זכרים. קיבל את הסב. בן זה ודאי טוב, בן כמו הסב זה מכה אנושה. הבנת? לכן צריכים לבקש בנים צדיקים, כי זה ודאי טוב. בנים תלמידי חכמים, זה ודאי טוב. בעלי מידות, זה ודאי טוב. אישה כשרה, אישה צנועה, זה ודאי טוב. הבנת? אבל לא להגיד את רבקה או את רחל. זה כבר אתה לא יודע, אולי לא השידוך שלך. יש עוד צנועות בעולם. למה אתה דווקא הזאת מתעקש? אתה מבין מה אני אומר? יש הרבה אנשים רוצים עבודה מסוימת. כבוד הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה להיות ספר במספרה הזאת. מי אמר לך שזה טוב לך שם? כל היום נוגע בבחורות. מה זה? זה טוב זה? אבל פרנסה טובה. פרנסה, אז לך תהיה רוצח שכיר, 20 אלף דולר לראש. זה גם פרנסה טובה. כל הכדורגלנים האלה שמשחקים בשבת, הם מקבלים אלפי דולרים או יותר אפילו על כל משחק שמשחקים. אתה יודע כמה הם יצטרכו לשלם על כל דולר שהם מרוויחים על זה שהם משחקים בשבת ומחטיאים את הרבים? אני מבטיח לך דבר אחד, כל השחקנים פה בליגה שעושים מיליונים, אם לרגע אחד הם היו מבינים איזה עונש הם יקבלו על כל משחק שהם משחקים, הם בעד מיליארד דולר לא הם מסכימים לשחק, למשחק אחד. דרך חלק מהכדורגלנים יצרו איתי קשר, שאני אמשיך לדבר על זה חזק, כשהעם ילחץ על הליגה להעביר את המשחקים משבת. אבל לחצו ולא עזר. מה? לחצו ולא עזר.
יעזור, אל תדאג. עוד קצת לחץ, עוד קצת לחץ. בעזרת השם, היום נפגשתי עם אלי ישי. בעזרת השם, בבחירות הבאות, אם הוא יבחר, אפשר יהיה לשנות את זה, אם יהיה לו כוח. כמה שיש יותר אנשים צדיקים שהם שומרי מצוות בתוך הממשלה, ככה הממשלה אין לה ברירה. הם רוצים אותך, נגיד שיש לך 4 מנדטים, 6 מנדטים. אתה רוצה שאני אצטרף לממשלה, אני חשוב לך, נכון? יש לי רשימה של תנאים. הוא רוצה כסף להבימה, הוא רוצה כסף לספורט, הוא רוצה כסף למצעד התועבה, אני גם רוצה כסף. למה? לבטל את הכדורגל בשבת, לבטל את זה ולבטל את זה ולבטל את כל השטויות האחרות שיש פה. זה הכל ביזנס, מה זה פוליטיקה? הבעיה אתם מחולקים. נכון. זה הבעיה. נקווה שהבעיה הזאת תיפטר. נכון. אז תתפלל שזה יקרה. נכון, בטח, מה השאלה? אגו, פוליטיקה, קנאה, כמו בכל מקום בעולם, מה אתה חושב? מי אמר שאנחנו מושלמים? אם אתם מתרדים, אתם בממשלה. צודק, האיחוד, כתוב. מה שהם מפרדים בעוד כמה שנים. נכון, נכון. תדע לך, אני מאוד אכלתי את הלב על זה. מה שקרה, כי אם כל הדתיים היו מתרחדים, כל סוגי הדתיים, היה מעל 20 מנדטים דתיים. יותר. הדתיים היו יכולים לעשות את המפלגה הכי גדולה ולזכות בתפקיד ראש הממשלה, עד כדי כך. אבל אתה יודע מה? אותו דבר אתה יכול להגיד על הערבים. אם כל הערבים היו יום אחד מתאחדים, לא היינו פה. לא, 1.5 מיליארד ערבים בכל העולם, בכל המזרח התיכון, רק מחליטים ללכת לארץ ברגל. כולם, סורים, עיראקים, איראנים, ירדנים, סעודים, כולם. מצעד! מצעד התועבה, הגאווה, לא יודע איך תקרא להם. באים כולם עכשיו, דוחפים את הגדר. מה תעשה? תראה עליהם. ביבי! מה נעשה? רגע, רגע, זה טוב לי ליחסי ציבור או לא? קודם כל הם חושבים מה טוב להם. לא, לא, זה לא טוב לי, מה, יפטרו אותי, מה, בזמני כבשו את המדינה? אבל גם אפשר לראות, אובמה התעצמן. זה לא טוב, הרפורמים באמריקה יפסיקו לתרום. אתם מבינים איך הם חושבים? קודם כל, מה לי יצא מזה? אם זה בסדר מבחינתי, מבחינת האינטרס שלי, אז ודאי שאני רוצה שיהיה טוב למדינה. רק בתנאי שקודם כל לי טוב. אתה פעם ראית פוליטיקאי שאומר ליריב שלו, אתה יותר טוב ממני? ראית פעם בהיסטוריה כזה דבר? יש אחד כזה. דוד המלך אמר להשם, ריבונו של עולם, שאול רודף אותי, להורגני. אם אני השם בדין, תעזור לו למצוא אותי, להשכיב אותי על הרצפה ולעשות בשפטים, שיהרוג אותי באכזריות, אם אני השם. אם לא, תגן עליי ממנו. עכשיו אני שואל אותך שאלה, רוצח שנמלט מהשלטונות ומתפלל עכשיו, בוא לא שאלה, תציל אותי מהמשטרה, מה-FBI, לא יודע, רוטפים אחריי לי לאן לברוח, תעזור לי. למה הוא לא אומר להשם, ריבונו של עולם, אתה יודע שרצחתי, תעזור שהם יתפסו אותי. מגיע לי, אין כזה דבר. אחד היה כזה, דוד המלך. בגלל זה עליו מדברים ועלינו מי ידע מי היינו, אחרי שנצא מהעולם מישהו יזכור אותנו. דוד המלך 3,000 שנה, כל העולם זוכרים אותו. דיוויד, דאוד, דייב. כל העולם קוראים לו בכל מיני שמות, אבל זה אותו דוד. הבנת? תודה רבה רבותיי, שבוע טוב, לילה טוב.